אני שמח מאוד לפתוח את טקס חלוקת הפרסים שלנו, פרסי יד יצחק בן צבי לשנת תשפ"ד. שמי אמנון רמון, אני סגן ראש המכון לחקר ארץ ישראל ויישובה ביד יצחק בן צבי. ויש לנו בעצם היום שני חלקים, אפשר לומר, לערב הזה. חלק אחד יחסית קצר שיוקדש ליצחק בן צבי, כי אנחנו נמצאים בשבוע של 61 שנים לפטירתו של נשיא המדינה השני יצחק בן צבי. אז אנחנו נקרין מצגת וקטע של סרט של יומני גבע של הלווייתו של בן צבי לפני 61 שנה. ואחר כך נעבור אל הפרסים, כן, הפרסים על שם, הפרס על שם יצחק בן צבי, פרס על שם מרדכי שלום, שהיה אחד האנשים הפעילים ביד בן צבי וראש עיריית ירושלים, ופרס על שם נתנאל ואריקה לורך, ונציגי משפחת לורך נמצאים כאן ואנחנו מודים להם כבר עכשיו. ואת כל זה נתחיל בפרק הברכות, ואני שמח להזמין קודם כל את דוקטור יניב מזומן, מנכ"ל יד יצחק בן צבי, בבקשה. אז שלום לכולם וברכות לזוכי הפרסים. אני רוצה לומר שזה יום משמח מכמה טעמים. אחד זה שאנחנו מציינים כאן יציאה של ספרים לאור שהם גם מחקרים חשובים וגם מעוררי מחשבה, וכתיבה של ספר וכתיבה של מחקרים מהסוג הזה זה מסע ארוך מאוד. ואני רוצה לומר לכם שלקבל הכרה אחרי כל כך הרבה שעות שיש בהם גם צעד סיזיפי ומתסכל ומחירים, משפחה, ושאר גם בני המשפחה כאן, ולכן אני גם רוצה לומר לכם תודה. אני רוצה לומר לכם תודה על המחקרים שהבאתם לפנינו ועל התרומה למחקר ולתרבות. ועוד אני אגיד משהו אישי, דיברתי איתם עם חלק מה... חלק מהמחקרים עצבנו אותי, באמת. אבל זה סימן טוב, כי זה של חברותה. זאת אומרת, לא הסכמתי, תוך כדי שאני קורא, אז אני אומר, מה פתאום, למה אתה זה? בקיצור, אבל זה מראה שזה לא עובר לידך. חלק מהדברים גם התפעלתי, אבל זה חברות טובה, באמת, זה חברות טובה. אני חושב שהחשיבות, במיוחד בזמן הזה, של תמיכה בספרים מחקרים, היא כל כך חשובה. אמנון הזכיר שחפתת, בעצם אתמול, אנחנו בראש חודש, זה יום ההזכרה של בן צבי, עוד מעט נקריא משהו ממנו. החשיבות של המחקר לתרבות, לחיבור שלנו למה שאנחנו, ובכלל, ההבנה של לקחת מחקר ולהנחיל אותו הלאה, וזה עוד תפקיד שיהיה לנו כאן ביד בן צבי, לקחת דברים שכתבתם ולהנחיל אותם, כל כך נצרך בתרבות שלנו היום, שהיא יותר דיגיטלית ותזזיתית ואלקטרון, ואין לי מילה רעה לומר על דור צעיר או משהו כזה, זה לא מהכיוון הזה, אבל להשקיע במחקר של היסטוריה ומדעי הרוח ותרבות, ולתת את הקומה הזאת, אז אני רוצה ככה לברך את כל הזוכים, כי אתם באמת עוסקים בבנייה, וספציפית החשיפה של מורשת יהדות המזרח, של יהודים יוצאי ארצות האסלאם, המשמעות בכלל של ההיסטוריה, של החברה הישראלית, זה נותן לנו בעצם את הסיפור שלנו. אני רוצה לדבר קצת על הספרים עצמם, אבל יש לי חשש שאנחנו נגיע ללילה, ואז אני אדלג על זה, אבל אחר כך אני אשמח לדבר איתכם כל אחד על הדברים שנכתבו. אני רוצה רגע להקריא משהו מיצחק בן צבי.
בסדר? והדברים יהיו, במקורותינו כתוב שהדברים של אנשים הם, הם הזיכרון שלהם, גם רחל ינאית, וזה אינטואיציה במכתב, שרוצים לקרוא על שם בית ספר או רחוב, על שם יצחק בן צבי, היא אמרה, תעזבו, קראו הרבה, כן, גם פה, אבל היא אמרה, אל תעשו את זה, אבל תקראו בכתביו. אז כמנהגנו, מנהג משפחתי שלי, גם שלומדים מתורתו של אדם ביום ההזכרה שלו. אז למרות שזה יום אחרי ההזכרה, כך נעשה. אני אקרא, אני קורא מתוך זיכרונות ורשומות, כן? בעמוד 92. וככה, אני עולה לירושלים. עלייתי לירושלים הייתה ברגל. לפנות הערב יצאתי מיפו והלכתי כל אותו הלילה. למחרתו הגעתי לירושלים לפני הצהריים, אחרי הליכה של 18 שעות. בהפסקות קצרות לשם נופש, על אף העייפות והקושי שבעלייה, הרגשתי סיפוק נפשי עמוק במגע ראשון זה עם טבעה הפראי של המולדת. במעלה שער העמקים בבלואד בסוגריים, בוודי אליה מתפתל ומוביל אל לב הרי יהודה, נפעמה רוחי. אי אפשר להשוות שום נסיעה להליכה ברגל. כשאתה יורד ועולה בכל גבעה, חש בכפות רגליך כל שעה לאדמה, מסתכל בכל עץ, מתעכב לרצונך אצל כל מעיין ומערה או קבר קדוש. אין פלא שרשמי נוף הארץ ישראלי, הנוף הארץ ישראלי, אשר נחרטו בליבי בימים ההם, לא נמחו והם טבועים בזיכרוני חיים ורעננים כנתינתם הראשונה, התמדדתי את הארץ בפעמיי לאורכה ולרוחבה. אז זה קצת משהו קטן על, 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 על רוח, על רוח של תקופה, והתוספת שנתתם במחקרים שלכם היא לארץ ולנופה הרוחני והתרבותי היא אדירה. אז זה ככה דברים קצרים. אני חייב לומר תודה לאנשי שני המכונים, מכון בן צבי לחקר קהילות ישראל במזרח, ומכון לחקר ארץ ישראל וישובה, ולהוצאת הספרים של, שלנו גם, על עבודה חשובה מאוד בתחומים האלה. וגם אני רוצה להגיד תודה, הרבה פעמים שוכחים אותם, אבל השופטים, זאת אומרת, לקרוא ולדרג, וכן, אז תודה רבה לשופטים. ואני רוצה גם תודה להגיד למשפחות, פה את אמנון לאורך נציג המשפחה, שעורך דין אמנון לאורך נציג המשפחה, ויאלי, גם נציגת המשפחה. אז תודה לכם שהרבה שנים אתם שותפים איתנו. נסעתי עם ילדיי ברחוב לאורך, אז אמרתי להם, יש לנו קשר, כן, זה לא רחוק מכאן. אז זהו, אז ברכות לזוכים, תודה לכל מי שהגיע, תודה לשופטים, ותודה לאנשי המכון, אנשי המכונים, על ארגון הפרס, ותודה לזוכים גם על התרומה שלהם לתרבות ולמחקר. תודה רבה. תודה רבה יניב, ובכל המועד פסח השתתפתי במיזם חדש של עלייה לרגל לירושלים, ברגל, ואשתי עשתה את כל הדרך, כולל מיפו עד רמלה, וזה יצא ביומיים הכי חמים של החמסין, אני הצטרפתי אליה בלטרון, ועלינו ברגל לירושלים, על ידי מין עמותה כזאת שמנסה ליצור מסע לירושלים, דרך לירושלים, כמו לסנדיאגו, לסנדיאגו דה קומפוסטלה בספרד, אז תשמעו על הדבר הזה, זה הרפתקה מאוד מאוד יפה, ובמיוחד הקטע הזה, באמת משער הגיא, שעולים, לא כמובן, לא בכביש, יש דרכים נהדרות, ישנו במנזרים, וגם זה חוויה יוצאת מן הכלל שאפשרה לפחות לכמה, ליומיים שלושה להתרחק מענייני השעה והחדשות הקשות שמקיפות אותנו. אז קחו את זה בחשבון כאיזה מין דרך והרהור שאפשר לעשות.
אני עובר למברך השני שלנו, שזה דוקטור אסף תמרי, סגן רשת מכון בן צבי לחקר קהילות ישראל במזרח. הוא יסביר רשת המכון בחול, והוא מביא את דבריו. בבקשה, אסף. ערב טוב לכולם. אני מדבר בשם אלה שהמקסימום זה ללכת מפה עד לסוף רחביה. אז גם אנחנו קהל. טוב. אז ערב טוב לכולם. אני אשא דברים פה בשם פרופסור מרים פרנקל, ראשת המכון, שנבצר ממנה להגיע כי היא לא בארץ, אבל כמובן הברכה שבשמה היא קודם כל ליהושע, הזוכה בפרס מטעם המכון, אבל כמובן שהברכה גם שלוחה לכל הזוכים בשלושת הפרסים. אז הנה דבריה. דוקטור יהושע גרנט, חתן פרס בן צבי לשנת תשפ"ד, בני משפחה יקרים, עמיתים וקהל נכבד, ברוכים הבאים ליד יצחק בן צבי. מדי שנתיים מעניק מכון בן צבי פרס זה לספר בעל איכות יוצאת דופן, המיטיב לשקף, לתאר ולתעד את ההיסטוריה, התרבות והמורשת של יהודי ארצות האסלאם וספרד. דומה כי ספרו של יהושע גרנט, הזכרה מזמור, עונה על קריטריונים אלה במלואם, לא רק מצד איכותו המחקרית המוקפדת לאילה שאין עליה חולק, אלא גם מצד תוכנו. יצירתו השירית של רבי יוסף בן יצחק אבן אביטור, איש המאה העשירית, למוקדש הספר, מסמלת במידה רבה את ראשיתה של שירת תור הזהב בספרד. ברגלה אחת היא נטועה עדיין במסורת הפיוט הארץ ישראלי הקדום, אך רגלה אחרת כבר פוסעת בבטחה אל היצירה שתאפיין אולי יותר מכל את תרבותם של יהודי ארצות האסלאם ממפני האלף הראשון והלאה, אפשר להוסיף גם עד היום ממש, אולי אפילו עד מחר, הפיוט והשירה. השירה והפיוט מילאו מקום מרכזי ביותר בעולמם של יהודי ארצות האסלאם לכל אורך ימי הביניים וגם מעבר להם. בגניזת קהיר, אשר בה נמצאו מרבית כתבי היד עליהם מושתת הספר זוכה הפרס, מהווה השירה אחוז גבוה ביותר מבין כתבי היד כולם, ואכן אין ספק שהשירה מילאה תפקיד מרכזי ומהותי בחייהם של יהודים בארצות האלו. לא רק משוררים כתבו שירה, כל אדם משכיל שלח ידו במלאכה זו, ממש כמו היום. זה תוספת עצובה שלי. סוחרים, דיינים, רופאים ובוודאי מנהיגי ציבור כמו יוסף אבן אביטור עצמו כתבו שירה. ערכם של אנשים ויוקרתם נמדדו במידה רבה על פי השירה שכתבו, וכשביקש הרמב״ם לדבר בשבח תלמידו המובהק יוסף אבן שמעון, מצא לנכון לציין קודם לכל את השירה המעולה שהוא כותב. כתיבת שירה הייתה גם כרטיס כניסה לחוגי העילית. באמצעות השירה אנשים הביעו הערכה, ידידות ואהבה ליקיריהם, השתתפו בצערם ובאבלם ושמחו בשמחותיהם. באמצעות שירה גם סיפרו על אירועים משמעותיים שעברו על הפרט ועל הקהילה ושימרו את זכרם לדורות. וכמובן שבאמצעות הפיוט, שהיה לחלק בלתי נפרד מפולחן בית הכנסת, הביעו אנשים את תחושותיהם הדתיות והאמוניות. הפיוט ליווה את יהודי ארצות האסלאם למין ימיו של יוסף אבן אביטור, ועוד קודם לכן, ודומה כי גם בימים אלה ממש הוא זוכה לעדנה. ספרו של יהושע גרנט הוא אם כן אבן דרך חשובה בהבנתה של תרבות זו, שמכון בן צבי מופקד על חשיפתה, מחקרה והפצתה. ועוד מוסיפה מרים לשם חתימה שהיא מבקשת להודות לחברי ועדת השופטים, לפרופסור משה ברשר, פרופסור שולמית אליצור, דוקטור יהודה לנקרי, פרופסור אסתר מאיר גליצנשטיין ופרופסור שרה סטרומזה, שהקדישו מזמנם היקר מאוד לקרוא את הספרים הרבים שהיו מועמדים לפרס ולדון בהם, וגם למשגב ירושלים שסייע בידינו להוציא לאור את הספר, ולדוקטור דוד גדג'ה עומד בראשו, וכמובן אחרון חביב את דוקטור יהושע גרנט עצמו על זכייתו בפרס, ועוד יותר מכך להודות לו על שזיכה את כולנו בספר נפלא זה, שהוא מופת למחקר אקדמי רציני ומעמיק ומסד למחקר עתידי בתחום שירת ספרד ובתחום ההיסטוריה והתרבות של יהודי ארצות האסלאם. תודה רבה. תודה לאסף, ואני שמח מאוד להזמין את עורך דין אמנון לוך, נציג משפחת לוך. יש לנו קשרים עם משפחת לוך, החל מזה שנתנאל היה בעצם השליש הצבאי של בן צבי, ונראה אותו בכל התמונות, הוא עומד ליד בן צבי בהשבעה בכנסת הישנה, לא רחוק מאיתנו, ויש באוטוביוגרפיה של התיאור יוצא מן הכלל של הבלגן בדירת בן צבי, ברגע שהתקבלה הבשורה הזאת, ידידים של בן צבי באו מכל הארץ, והייתה בוקה ומבולקה, ונתנאל לוך הציל את המצב
והצליח לארגן את כל ההכנות לקראת ההשבעה וכל הדברים האלה. ושמחתי גם עכשיו לשמוע שהאוסף, חלק מאוסף הצילומים והתמונות נסרק על ידי יד בן צבי, והוא עלה לאתר של ישראל נגדת לעין, כך שהקשרים כאן נמשכים, וזה סיפוק גדול לכולנו. בבקשה, אמנון. כמו שהבן הצעיר שלי אומר, אנחנו אוספים במהלך החיים המון ידע מיותר. אתה יודע מה זה סנטיאגו? סניאגו, הקדוש יעקב. אז הנה, מידע מיותר שהתאסף, אבל אני רוצה להודות לדוקטור טליה דיסקין על זה שהצליחה לגרום לחבר את סבא מקס, מרדכי, לפרס של לזכר הורינו. סבא מקס היה לוחם במלחמת העולם הראשונה, קצין בצבא הגרמני, מפקד סוללה של 300 חיילים, זכה בצלב הברזל ממשפחה עשירה, נירנברג עיר חומה, תחשבו שנכנסים לנירנברג נניח כמו לשער יפו, והחנות הראשונה בצד שמאל זה חנות הצורפים של משפחת לורך. הוא ראה מה הולך בנירנברג והוא החליט שהוא עוקר, בדק את ברזיל איפה שאחד הגיסים או שניים הגיסים שלו היו, בא לפה ללבנט והחליט שמגיעים לכאן, וכבר אני אומר לכם בגיאוגרפיה הם גרו פה בפינה, אבן עזרא פינת אברבנאל, והיו ידידים של משפחת בן צבי. הוא הגיע לכאן בלי שום ידע בעברית ועבד כסוליית הנגר אצל גיסו אצל ויסמן, למי שפה ירושלמי, היום זה שומרת הזורע וכל מיני כאלה. ולאחר שנים לא מעטות הוא זכה לקבל מהבריטים את רישיון עריכת הדין שלו, אחרי לא ש... ובאמצע אחיו נרצח בליל הבדולח, אמא שלו שבאה לביקור פה ב-37 סרבה להישאר בלבנט, והיא חזרה לשם וסיימה את דרכה בטרזנשטאט. ביתו רותי נפלה בתאונה בצבא בשנת 51, והוא בעצם עד יום מותו היה יועץ המשפטי ואחר כך יועץ מיוחד למבקר המדינה בענייני משפט. אז עולם המשפט התחבר לעולם הילדות שלי, לפרס לורך, וזה נדיר, ותמונות מי שרוצה יכול להסתכל באמת באתר. אני רוצה אולי דבר אקטואלי מתוך הספר שזכה בפרס. בעיתוני הילדים של העשור הראשון למדינה ביקשו להנעים את זמנם של הילדים, אך גם ראו ראו עצמם כמצפנים חינוכיים. בא לידי ביטוי הצורך לתווך את סידוד המערכות ולאמץ דרך חדשה בנוגע למשפט, תולדה של רצון לקיים בארץ מדינה מסודרת, לפחות אל מול הילדים, השאיפה לארגון מחדש ולעיצוב חיים ציבוריים משותפים מבוססים על כיבוד החוק השתקפה בהם בהיבטים רבים. כך בכתיבה המפורשת לילדים על כינונה של מדינת ישראל כמדינת חוק, והן מבחינה פרוצדורלית והן מהבחינה המהותית, וכך במסרים שעלו מן הכתיבה בעקיפין. ולצערנו כבר אין עיתוני ילדים, אז יש קצת? אז ספרי לנו אחר כך, ותודה על המאמץ. זה, אתם רואים, זה דברים נדירים. חשבתי הבוקר, בעוד כך וכך שנים, מי עוד יכתוב ספרים? זאת אומרת, יעשו סרטי וידאו, יעשו AI, יעשו כל מיני כאלה, לכתוב ספר, לקרוא את כל החומר, לנתח אותו בהסתכלות הזאת, האישית, זה לא יהיה ל-AI, בגלל שלא תהיה לו אישיות. אז תודה רבה שבאתם, ותודה רבה לך. תודה רבה לאמנון לוח. אני חושב שאפילו ה-AI לא יכול לעשות את הקשר בין עיתונות הילדים ובין המשפט והחוק. זה עדיין, זה נשאר עדיין אצל טליה, כפי שאנחנו נראים. אבל אנחנו עוברים עכשיו בעצם לחלק שמוקדש ליצחק בן צבי, ואני רוצה להחזיר אותנו 61 שנה.
שנים אחורה, רק רגע, הוא כמובן... פעם אחרת. אפשר לחבות את האור בינתיים, סארי? יצחק בן צבי, נשיאה השני של מדינת ישראל, איננו. ביום ג' כ"ט בניסן, 23 באפריל 1963, בשעה 7:05, הישיר הנשיא את נשמתו לבורא. אבל כבד ותוגה עמוקה ירדו על האומה כולה, אשר קיבלה את דבר פטירתו בדומייה, בראש מורכן וביגון קודר. אהבתו העזה של עם ישראל לנשיאו באה לידי ביטוי ברגשי הצער ושברון הלב עם היוודע דבר האסון שפקד את המדינה. אנשי רוח ומדינאים בצדם של פשוטי עם הגיעו לבית הנשיא כדי להיפרד ולשחוט אך דקות אחרונות במחיצתו של האיש שהיה נשיא האומה ועם זאת בן העם. בפעם האחרונה עזב יצחק בן צבי את בית הנשיא בדרכו למקום מנוחת עולמים. במזג אוויר סגרירי באו אלפי בני ישראל לחלוק לנשיא את הכבוד האחרון. מאז הושפע יצחק בן צבי לנשיאות מדינת ישראל, הטביע על התפקיד הרם את חותם אישיותו בנועם הליכותיו ובפשטותו הרבה. על אף תפקידיו הרשמיים שכללו קבלות פנים למדינאים רבי מעלה מן העולם כולו, שמר יצחק בן צבי על צניעותו הרבה. תכונתו הנעלה והבולטת ביותר הייתה אהבת ישראל. הוא אהב את המדינה ואת עמו ולא החמיץ אף הזדמנות לבוא אל העם. לעתים קרובות סייר הנשיא ביחידות צהל השונות, כשבכל מקום הוא משאיר אחריו רגשי ידידות, חיבה ואהדה. זיקתו לארצו היא שהוליכה אותו ממקום למקום. כל יישוב העניק לו את הכבוד הרב לא היה ראוי, והוא, יצחק בן צבי, העניק לכולם מפשטותו הכובשת והמלבבת. נשיא ישראל היה נערץ ומקובל על כל בני העדות בארץ. ביתו היה פתוח לבני עמו בכל ימות השנה. בחג החנוכה אירח הנשיא בני נוער והיה כאחד מהם. ואילו בחגיגות שנת הראשונים, קיבל בביתו את בעלי השמחה. בשנה שעברה הוזמן נשיא המדינה לביקור ממלכתי בכמה מארצות אפריקה. במסעו הארוך על פני היבשת האפריקנית, נתקבל יצחק בן צבי על ידי ראשי מדינות, ושוב עמדה לו אותה תכונה של אהבת האדם, והוא קשר קשרי ידידות עמוקים עם ראשי המדינות בהן ביקר. היה זה מסע מפרך ומייגע עד למאוד. עם שובו נתנה בו העייפות את אותותיה. זמן מה לאחר שובו נבחר יצחק בן צבי בשלישית לכהונה הרמה ביותר במדינת ישראל. ואז פקד את בית ישראל האסון הכבד. נשיא המדינה מסתלק והלך לעולמו. רבבות אנשים עברו על פני הארון שהוצב ברחבת בנייני האומה. נאמן בית ישראל לחוק שבטיו ודפיו, יהודים ולא יהודים. הנשיא השני למדינת ישראל המחודשת. לאחר דברי פרידה נרגשים של ידידו ורעו דוד בן גוריון, זז מסע ההלוויה. כמאה אלף איש ליוו את הנשיא בדרכו האחרונה. המדינה כולה ביקתה את בחיר האומה, וכשעבר הארון ברחובות ירושלים נראה היגון והצער על פני כולם. במסעו האחרון של יצחק בן צבי צעדו ראשי המדינה, שגרירים ונציגי מדינות שונות, בני המיעוטים ומעל לכל המוני פשוטי אדם אשר היו כה קרובים לליבו של הנשיא בימי חייו. מסע ההלוויה הגיע להר המלוכות. היה זה מעמד מרתיק לבבות. עם רדת החשיכה, שעה שרוחות מערביות נשבו על פסגתו של ההר, הורד הארון אלי קבר.
אלומות הזרקורים העירו את ראשיהם המורכנים של המלבים בעוד החזן משמיע תפילה. נציגי הנפות הניחו שקיקי אפר בקבר הפתוח, ואז החלו שאר הנוכחים לשפוך רגבי אפר לתוך הקבר. על לוח עץ קטן הנעוץ באדמה הלכה נרשם: פה נקבר נשיא מדינת ישראל יצחק בן צבי, זיכרונו לברכה. תהי נשמתו צרורה בצרור החיים. טוב, אז חזרנו 61 שנים אחורנית, אפשר לחשוב מה השתנה מאז ועד היום. אמרו ש-100 אלף איש השתתפו בהלוויה, היו בערך ב-60 ומשהו כמו 2 ומשהו מיליון, אז תעשו חשבון ותראו את העוצמה. וגם העיתונים, דרך אגב, באמת דיווחו על אבל עממי רחב מאוד בעקבות מותו של בן צבי. אז עכשיו אנחנו ככה ממש על רגל אחת נלך קצת אחורה למסע בעקבות יצחק ורחל ינאית בן צבי בארכיון התמונות שלנו של יד בן צבי. אז כאן אתם רואים את הזוג בתחילת הדרך ולקראת הסוף בטיולים הרבים שלהם מצד אחד, ומצד שני במכון בן צבי שהיה באוניברסיטה העברית ואחר כך בעצם עבר לכאן. גולדה לישנסקי, ציונית משחר נעוריה, ב-1912 באוקראינה. אפשר להגיד עליה שהתודעה הציונית שלה התגבשה בגיל מוקדם מאוד מאוד, והפגישה עם בן צבי הייתה בשלבים מוקדמים, למרות שכפי שאנחנו נראה לקח הרבה מאוד זמן עד שבסופו של דבר הם מסדו את הקשר באמצעות נישואים. כאן אתם רואים את ימי הקומונה הירושלמית על גג בניין בצלל בשכונת החבשים, רחוב אתיופיה של היום, שבצלל היה שם ב-1907, יחד עם בורי שץ ואחרים, בעצם הייתה מין קומונה כזאת, ולפחות לפי הסיפורים ששמענו, אז רחל ינאית הייתה מסתובבת גם עם יצחק בן צבי וגם עם בן גוריון, ויכול להיות שחלק מהיחסים המורכבים בין בן גוריון ובן צבי התחילו כבר בפרשה הזאת ב-1907. ובסופו של דבר היא בחרה באבנר, זה כינויו של יצחק בן צבי, וכאן אתם רואים את שניהם ביחד. וכמובן את המערכת של עיתון האחדות, שבו רואים את השלושה, רחל ינאית, דוד בן גוריון, יעקב זרובבל ויצחק בן צבי. אחר כך הנסיעה לקושטה, לאיסטנבול, כדי ללמוד משפטים. הנה עוד קשר לעולם המשפטים. יחד עם דוד בן גוריון וישראל שוחט נסעו לאיסטנבול, ואולי אחד הדברים המיוחדים לבן צבי היה ששם הוא התוודע למה שנקרא היהדות העותמנית, חיפש את הפרולטריון היהודי באימפריה העותמנית, התחבר גם לשרידים של השבתאים של הדנמה שהיו שם, ורצה אפילו לנסות ולהשפיע עליהם שישפיעו על השלטון הטורקי שייתן, יעודד את היישוב היהודי הציוני בארץ ישראל. אחר כך תקופת הגלות מלחמת העולם הראשונה בארצות הברית, יחד עם דוד בן גוריון, ששם הם ישבו וכתבו כמה וכמה ספרים, בין השאר את הספר על ההיסטוריה של ארץ ישראל, שהם כתבו בספרייה המפורסמת בניו יורק, ושם כנראה גם התווסף יסוד נוסף של מתח בין שני האנשים הקרובים הללו, כי בסופו של דבר בן גוריון הוציא את ספר היזכור,
שבן צבי היה רשום בו ראשון, במהדורה השנייה בן צבי נעלם משמות האורחים, כן? וזה היה עוד סימן, או סימן יותר גדול אפילו למתח בין שני האנשים האלה, שראינו את דוד בן גוריון מספיד את יצחק בן צבי בסרט קודם לכן. וכאן בסופו של דבר, אחרי מלחמת העולם הראשונה, מוסד הקשר בין בן צבי ורחל ינאית, ומעניין מאוד שלמרות היותם חלק מפועלי ציון, כביכול רחוקים מענייני דת, יצחק בן צבי התעקש שתהיה כתובה, ושהכתובה תהיה חתומה כדין, וזה קשור לנקודה מאוד מאוד מעניינת של יחסו של בן צבי לנושא של המסורת והדת, שהיה שונה מאוד מיחסו של בן גוריון. ורחל ינאית, שהלכה ללמוד חקלאות בנונסי בצרפת, ויישמה את מה שלמדה במשתלות שהיא פתחה בירושלים, מתוך שוב תפיסה שבנות ישראל צריכות לעסוק בחקלאות, וצריך ללמד אותן לעסוק בחקלאות. אז המשתלה הראשונה הייתה בשכונת הבוחרים, אחר כך פה לידינו, באזור של בית החלוצות, ממש בכניסה ליד בן צבי, ואחר כך גם בחווה בתלפיות, ממש ליד הטיילת של ארמון הנציב של היום. כאן המשתלה ברחביה לידינו, יחד עם הילדים אלי ואמרם, וזו משק הפועלות בתלפיות, ממש קרוב לארמון הנציב של היום. ולאט לאט מתגבשת בעצם איזה מין חמולה כזאת של משפחת בן צבי, שגם כולה קבורה, אלה שבאים מהר המנוחות בזיור שלנו, ראו שבעצם התגבשה שם מעין אחוזת קבר של משפחת בן צבי. בן צבי לא ביקש לא להיקבר בהר הרצל במוזולאום הלאומי, אלא יחד עם העם בהר המנוחות, אבל סביבם בעצם התגבשו גם ההורים של רחל ינאית ושל יצחק בן צבי, וגם בסופו של דבר דין המזר וכו' וכו', וזה המשפחה שאנחנו רואים כאן בעצם לפנינו, שהמרכז שלהם היה כאן מסביב בצריף שהם גרו, שהוא לא הצריף הזה שזה צריף קבלות הפנים, אלא צריף שנמצא כאן במקום הבית ברחוב אבן גבירול של היום, וזה בעצם המרכז כאן מסביב. בני הזוג בן צבי היו בנסיעות רבות בארץ וגם בחוץ לארץ, ומי שטיפל למעשה בילדים היו הסבא והסבתא משני הצדדים. אחד השיאים של בן צבי בתקופתו כראש הוועד הלאומי הייתה הביקור שלו להכתרת המלך ג'ורג' השישי ב-1937 בלונדון, וכאן אתם רואים גם את הזוג המלכותי וגם את יצחק ורחל ינאית, וזה היה פעם ראשונה אולי שבן צבי היה לו חליפה וחרב, כמו שאתם רואים, והאותות האלה שמוצגים פה בצריף. במקום משק החלוצות נבנה בית החלוצות כאן ב-1940, תוך כדי מלחמת העולם השנייה, בתרומה של ליגת הנשים מארצות הברית. כאן אתם רואים את החתימה על מגילת היסוד של רחל ינאית, ואת את הבית עצמו, שהיום הוא חלק מיד בן צבי, שעבר גם ב-48 הרבה מאוד מאורעות. היה פה למשל תחנת הרדיו החשאית של ההגנה שפעלה מכאן, והרבה מאוד סיפורים שקשורים גם לבית הזה. וזה הצריף, הצריף שבו גרו רחל ינאית והמשפחה, למעשה מ-1923, התחילו לבנות את הצריף, הוא קיבל את העצים כמענק שחרור מהצבא הבריטי, וכך נבנה הצריף, שהיה כבר אז יוצא דופן בין הבתים מסביב, תצאו החוצה ותראו את הבית של דוב יוסף ממול וכולי, כבר אז מבחינה הזאת בן צבי היה איש יוצא דופן. זה, יש לנו תמונות שאתם רואים ממש איך נראה צריף המגורים, לפני שהוא עבר לקיבוץ בית קשת, לזכרו של הבן אלי שנפל במלחמת העצמאות, ושם הוא שופץ עד היום ונמצא, נעשתה שם עבודה יפה של המועצה לשימור אתרים. וכאן הרגע שדיברתי עליו, הרגע הגדול של הבלגן,
של ההשבעה של בן צבי ב-1952, כן, אתם רואים כאן את המכונית ואת ההמון שיוצא ממש מהסמטה כאן של רחוב אלחריזי, יוצא החוצה אל המסע, אל הכנסת הישנה. בדרך חזרה היה כל כך בלגן שפשוט המכונית לא יכלה לעבוד, ואז בן צבי ירד מהמכונית ופשוט הלך ברגל, הלך ברגל ממרכז העיר עד לנקודה שבה אנחנו נמצאים כרגע. והנה כאן הטקס ההשבעה, כן, מצד שמאל רואים את נתנאל לור, כן, השליש של בן צבי שכבר הזכרנו אותו קודם לכן. תראו את שולחן הממשלה ואי אפשר להימנע ולחשוב מה קרה מאז. והדברים של בן צבי שגם רשומים כאן, בעצם החזון של התלכדות שבטי ישראל, עצם אל עצם, בשר אל בשר, לאומה אחת, עם עתיק יומין, גולה ונודד, חידש כנשר נעוריו, קם בארצו והתחיל שוזר את חוט חייו העצמאים שנותק לפני 2000 שנה. זה חלק מנאום ההשבעה. וכאן הוא בלשכה, בעצם הבית של משפחת ולרו, כן? נקנה על ידי המדינה והפך להיות בית הנשיא, אחרי שרחל ינאית דחתה את הרעיון שהם יעברו לארמון שוקן, שזה ליד בלפור של היום, ובעצם הם גרו בצמוד למקום שבו הם גרו, בית ולרו הפך להיות בית הנשיא, הם החזיקו שתי דירות בבית המשותף שנבנה על מקום הצריף לידינו. וכאן אתם רואים את את את, את הכניסה לצריף, את, את היו כאן שני צריפים, צריף אחד שהיה אזור של קבלות פנים והצריף הגדול שבו אנחנו נמצאים עכשיו בשנות ה-50. הצריף הזה הוא צריף שהובא מגרמניה, אבל את זה אפילו לא סיפרו ליצחק בן צבי, קראו לו צריף שוודי, כן? ואגב, בחלק מהעבודות שנעשו עכשיו, עבודות המחקר בקיבוצים, אז ראו שאותם אותו דגם של צריף הביאו גם לבארי ולכל מיני מקומות אחרים, כן, הגמלונים, הקצורה של הגמלון הזה שאתם רואים כאן מעלינו. והנה הכניסה לצריף מאחור, מי שלא מכיר יצא החוצה ויראה, זאת הכניסה של בית הנשיא ראשית שנות ה-60, ואנחנו מנסים לשמור כאן על הגן, על העצים וכל הסביבה הזאת כפי שהיא באמת הייתה. חיילי נחל בבית הנשיא 1955, כן, הממשלה עם משה שרת ראש הממשלה ב-1955, קבלת פנים פה ממש בצריף לראשי העדות הנוצריות לקראת השנה החדשה 1956, כן, הכינוס של ראשי חודש שמדי ראש חודש הייתה באה תפוצה אחרת, קהילה אחרת באה לכאן לצריף, הראשונים היו התימנים, אבל הגיעו בסופו של דבר אפילו הצ'כוסלובקים וכל מיני אחרים. פה אתם רואים את נציגי העדה הקורדית ממושב מבטחים, מוסרים את ספר התורה לנשיא, לנציגי הקהילה האיטלקית ב-1955. וגם הנוער, שרחל ינאית כל הזמן דיברה על החשיבות הגדולה של הנוער, והמקום של הנוער, אז כאן אתם רואים כנס של הנוער, גם מי שראיתם בחוץ גם כן תמונות של הילדים שהגיעו לכאן בחג העשור ובמקומות אחרים. בית פתוח, הרעיון הזה של בית פתוח שנמשך עד היום הוא כמובן ההתחלה שלו כאן. בכלל בן צבי הוא זה שבעצם עיצב את מוסד הנשיאות, כיוון שחיים ויצמן בעצם לא תפקד בעצם בתור נשיא, אז בעצם אפשר להגיד שיצחק בן צבי ורחל ינאית הם אלה שיצקו את הבסיס של רעיון הנשיא, ובכלל הרעיון הזה שהנשיא אמור לסמל איזה ממלכתיות, לסמל את העם וכדומה. כנס עולות עם רחל ינאית, הנה אתם רואים כאן את האיתורים מאחוריי, שהוא מארח כאן את נציגי העדה הדרוזית, שגרירים שהגיעו לכאן, כאן שגריר ארצות הברית, וביקורים שהם עשו במעברה של תלפיות לא רחוק מאיתנו, והפעילות הגדולה, הפעילות המחקרית של יצחק בן צבי, שב-1947 ייסד את המכון לחקר קהילות ישראל במזרח, ואחרי מותו של בן צבי, שוב, בניגוד לדעתו של בן גוריון, רחל ינאית הצליחה לכפות בעצם את ההחלטה להקים את יד יצחק בן צבי, שממשיך את הפעילות של בן צבי בשני התחומים, גם קהילות ישראל במזרח וגם חקר
ארץ ישראל וירושלים, ובאלה כמובן נושאי הפרסים שבהם אנחנו עוסקים כאן. אז זה ככה על רגל אחת משהו לגבי יצחק בן צבי, ואנחנו עוברים עכשיו, חוזרים לענייני הפרסים. ואני שמח לעבור לפרס הראשון, הפרס לדוקטור יהושע גרנט, שהוציא ספר גם במכון בן צבי וגם אצלנו במכון לחקר ארץ ישראל ויישובה, כמעט בו זמני, ואנחנו מברכים אותו על הפרס, על הספר, ופרופסור שולמית אליצור תקרא את נימוקי השופטים, בבקשה. שלום, התבקשתי על ידי יושב ראש ועדת הפרס, פרופסור משה בר אשר, שבגלל בעיות בריאות נבצר ממנו להגיע, לקרוא בשמו את נימוקי השופטים. ספרו של יהושע גרנט, אזכרה מזמור, מבוסס על מהדורה מדעית של קבוצת פיוטים של רבי יוסף אבן אביטור, משורר פורה שהיה אחד מראשוני המשוררים בספרד, בימי הביניים ומקובעי פניה של הפייטנות הספרדית לדורותיה, ופעל שנים רבות גם במזרח, בעיקר במצרים. הפיוטים המועדרים נבחרו על בסיס קריטריון מקורי. פיוטים המיוסדים על פרקי תהילים, והמביאים את פסוקי תהילים באופן סדיר כחלק מתבנית השיר. בחירה זו חדשנית והיא פותחת פתח לעיונים מחקריים ייחודיים. המהדורה הכוללת כ-35 פיוטים היא מהדורת מופת. הפיוטים הועדרו על פי קטעים מן הגניזה הקהירית, לעתים קטעים קשים במיוחד לפי הנוח, והם מסודרים על פי תבניות השירים, מנוקדים בניקוד מלא ומלווים במנגנון שלם של שינויי נוסחאות מכל מקורותיהם ובביאור ממצא. בביאור מתגלה בקיאותו הגדולה של המחבר, שבצד הסבר הפיוטים והצגת מקורותיהם המקראיים והמדרשיים, מביא גם שפע של מקבילות לשוניות וענייניות, הן מתוך כלל שירתו של רבי יוסף אבן אביטור, כולל שירים שטרם נתפרסמו בדפוס, הן מתוך יצירותיהם של פייטנים אחרים. המבוא המקיף שבראש הספר הוא הישג מחקרי בפני עצמו. הוא כולל 4 שערים ובהם יותר מ-30 פרקים. בשער הראשון מציג המחבר כל אחד מן הפיוטים שבמהדורה ומקדיש דיון ממצא לייעודו ולייחודו. השער השני מוקדש ללשון השירים ולאמנות השיר. לא בכדי צירף המחבר את העיון הלשוני לעיון הפואטי, שכן גם בשעה שהוא מציג קווים לשוניים שכבר נזכרו במחקר, הוא שואל עליהם שאלות חדשות מתוך ניסיון להבין את תרומתם הייחודית למהלכו האסתטי של השיר. השער השלישי מוקדש לבחינת היחסים הבין טקסטואליים בין פרקי התהילים העומדים בבסיס הפיוטים לבין השיר החדש הנבנה עליהם. זהו מחקר חדשני ומרשים. המחבר מגייס בו ידע תיאורטי עכשווי רחב בחקר השיח ובתורת השיר, בוחן בעזרתו את השירים העתיקים בקריאה רגישה, ומגיע לתובנות חדשות ומעמיקות, גם כלליות וגם אישיות, כגון דרכו של יוסף אבן אביטור להציג את עצמו באופן אישי כשליח הציבור וכמחבר הפיוט בראשי פיוטיו, הנידונה כאן מתוך זיקה לפסוקי התהילים. בשער האחרון דן המחבר בהעמקה בזיקות בין יצירתו של אבן אביטור ליצירתם של משוררים אחרים מקודמיו ומבני זמנו, וחושף נתונים מפתיעים על מקומו בפולמוס הרבני קראי בימי הביניים, ועל זיקתו למשוררי ספרד בדור שלפניו, ובראשם מנחם בן סרוק. ואין כאן אלא מעט דוגמאות מתוך שלל רב של תובנות הנידונות בספר באופן מעמיק וחדשני. אין כל ספק שספר ביקורים זה הוא מחקר בשל ופורץ דרך, למין הרף החדש והגבוה של המהדורה המדעית המבוארת, ועד לדיונים החשובים שבמבוא, שישמשו מעטה תשתית למחקרי פיוט נוספים. יצוין גם שהספר כתוב בסגנון עברי משובח, וקריאתו מזמנת חוויה תרבותית עזה. על כל אלה החלטנו להעניק ליהושע גרנט את פרס בן צבי לחקר קהילות ישראל במזרח לשנת תשפ"ד. על החתום,
פרופסור משה בר אשר יושב ראש, פרופסור שולמית אליצור, דוקטור יהודה לנקרי, פרופסור אסתר מאיר גליצנשטיין, פרופסור שרה סטרומזה. ברכותיי. אתה צריך רק לקבל את האז. תודה רבה. טוב, ועכשיו אנחנו עוברים להרצאה של דוקטור יהושע גרנט. שם ההרצאה, זה היום אחדש שיר, דיוקן הפייטן כאומן יוצר בין המזרח לספרד במפנה האלף הראשון. ביקשתי ממנו להרחיב את העירייה, כדי שגם אלה שאינם עוסקים בפיוט יוכלו לקבל איזשהו מושג על מה מדברים כאן. בבקשה. תודה רבה, אני קצת נבוך, אני מודה כמובן לכל המברכים. טוב, אני אתחיל ברשותכם בקריאה מן הכתוב ואז נעבור לשיח חופשי יותר. אדוני היושב ראש, שייד בן צבי, השופטים, פרופסור אליצור, מורותיי ומוריי, גבירותיי ורבותיי, ואחרונים חביבים, חברים, בני משפחה יקרים. פוסטל דה קולנג', היסטוריון צרפתי חשוב בין המאה היוטט, הגדיר פעם, גרשום שולם מצטט את זה באיזה מקום, הגדיר פעם את חובתו של ההיסטוריון כחיים של אנליזה, של ניתוח לשם שעה של של סינתזה. באמירה זו מקופל מסר של פרפקציוניזם למדני, טהרני ובלתי מתפשר, כמעט נזירי, מסר שרחוק מאוד ללא ספק מקצבת זזיתי עד כדי סיחור של המאה ה-21. ובכל זאת, גם כיום, כל מי שנפל בחלקם להתמסר אי פעם לכתיבתו של מחקר מקורי, רחב היקף. כל האנשים הללו מכירים ויודעים היטב את חוסר הפרופורציה המופלג בין העמל הרב הממושך שכרוך בעבודת המחקר והתקנה לשלבי השונים, לבין ההיעלמות המהירה של רגע ההשלמה, או אפילו לומר רגעי ההשלמה בלשון רבים, אותו רגע שבו אתה מצליח למקם את הנקודה בסוף המשפט האחרון, אותו רגע שבו נשלמות גם העריכות וההגהות לשלביהם השונים, והם אינם מעטים. ובסופו של דבר, אותו יום שלא פעם כבר תהית אם אמנם יגיע אי פעם, ובו לא יאמן, הספר סוף סוף יוצא לאור, אפשר לגעת בו ולמה ששו. שעה קלה או שעות קלות של איזו סינתזה ושל קורת רוח נדירה, אחרי חודשים ושנים מתמשכים של איסוף, ניתוח, בדיקה וליטוש, וכמובן מיני ספקות ותהיות ואובדני דרך לאורך הדרך. עצם ההגעה לקו הסיום הזה, הרי זכות גדולה שאיננה מובנת מלאה בשום אופן. לא כל היוצאים לדרך זוכים להשיג מטרה זו, ואם אכן הושגה, אין זה מבלי שיחויב בעל המחבר בתודות רבות לכל מי שתמכו וסייעו ואפשרו את התממשותה. על אחת כמה וכמה טובה כפולה ומכופלת אפוא על מי שלא רק זכה לראות את ספרו קורם גידים ובשר ואור ויוצא לאור, אלא למי שאף זכה בנוסף לכך להתאתר בפרס על הספר שיצא מתחת ידיו. עיקר מה שראוי היה שומר כאן אם כך הוא תודה. תודה מפורטת לכל אחד ואחת ממי שראוי להודות להם. אמנם מפני קוצר העירייה וכדי להימנע מתורך הציבור, אני אסתפק במועט שבמועט בשתי תודות כוללניות ביותר. ראשית, תודה לכל אחת ואחד ממי שסייעוני לאורך הדרך הממושכת עד ללידת הספר. מי שכאן ומי שאיננו. ופירוט מסוים תוכלו למצוא בפתח הדבר שבראש הספר.
באופן כללי אני לא אחזור על מה שכתוב הרי. אני בכל זאת אזכיר ככה במילה אחת אדם שאיננו איתנו היום, שזה פרופסור מנדב דיקמן זיכרונו לברכה, עוד מעט ימלאו שנתיים לפטירתו, שליווה אותי מאוד, פטירתו בטרם עת, ותמך בי מאוד לאורך הכתיבה, ויש אפילו גם תרגום משלו שמופיע בספר לראשונה. וגם יש כאן בקהל, אני איפשהו חבויות דוקטור שרה כהן וגברת עדה שפיצר, שהם שתיהן היו ככה, תמכו באופן מאוד מאוד קרוב ואינטימי בעבודה על הספר. אז עדה, איפה שרה? אז מחיאות כפיים בבקשה. כן, כמובן יש עוד רבים אחרים, אבל אלה ככה. כמובן גם בני המשפחתי היקרים שנמצאים כאן, אז תודה, והשאר גם כתוב, ויש גם דברים שלא ניתנו לאמר. תודה שנייה כמובן לכל מי שהיה להם חלק בבחירתי לקבלת הפרס הנכבד הזה, רק עכשיו שמעתי את שמות חברי ועדת הפרס, וכמובן גם כל מה שמסביב לזה. הפרס הנכבד הזה הקרוי על שמו של יצחק בן צבי, נשיאה השני של מדינת ישראל, ומייסד המכון שבצילו אנחנו חוסים כעת. ואמנון אמר שאולי גם אני אגיד משהו על בן צבי, אז ממש כמה משפטים בעקבות מה שראינו. דומה שדמותו של בן צבי, דמותו של בן צבי עשויה לעורר השראה מיוחדת דווקא על רקע המציאות הקשה שכולנו חווים באופן כזה או אחר מאז שמיני עצרת, מאז אוקטובר 23. זוהי דמות של מנהיג ואיש ציבור שזכה לאמון הציבור על שום צניעותו ויושרתו, דמות של איש מעשה, עוסק בצורכי ציבור באמונה, שהיה גם איש ספר ואיש רוח ובעל חזון מרומם רוח ובר קיימה כאחד. בשדה התרבות והמחקר ניכרת מנהיגותו של בן צבי, שהיה חוקר מובהק בעצמו, ויותו יוזמם של מפעלות שקידמו ויפרו את המחקר עוד בימיו שלו, ועוד הוסיפו והסתעפו מאז והלאה עד עצם היום הזה והלאה, ועל כך עלינו לשבח ולהודות. ואני רק אוסיף עוד ואצטט ברשותכם בדילוגים מדברים שכתב מאיר בניהו בספר הזיכרון לבן צבי. דומה שאין לך אדם כמות הנשיא המנוח, שתחומים שונים שעסק בהם אי אתה יכול להפרידם, ואין אתה יכול לעמוד על טיבו של האחד בלא השני. עיסוקו בחקר ארץ ישראל וקהילות המזרח נעוץ בראשית חייו. עלייתו לארץ ישראל מטרה מרכזית אחת הייתה לה, שממנה מסתעפים כל מעשיו בתחומים שונים, והיא לקיים מצוות יישובה של ארץ ישראל לעובדה ולשומרה, וכיצד יהיה בעניינה, אני מדלג, את הארץ יש לבדוק, לבנות ולחדש פני האדמה, אבל יש גם לפענח ספונותיה ולחקור כל אשר נידח ממנה, את בניה שעבדו בארץ אשור ונדחו לארץ מצרים יש לעלות, אבל יש גם לגלות המאור שבהם את מורשת העבר לצורך העתיד, הישן לצורך החדש ולמזגם. ירושה גדולה הוריש הנשיא המנוח למכון שלו, לא ירושה חומרית אלא רוחנית, אווירה טובה ורוח של יצירה ועשייה, יברך השם אותנו שנהיה ראויים לשמור על פיקדון יקר זה ולהגדיל תורה ולהדירה, על זה אין אלא לומר אמן. עכשיו ברשותכם נתבקשתי גם להציג הרצאה מדעית קצרה וזיקה לספר, וזה מה שאני אנסה לעשות כאן, וזיקה לדברים שכתובים ועם קצת, קצת תוספות בבחינת אי אפשר לבית המדרש בלא חידוש מסוים. והעניין החידוש קשור פה ללב הדברים. הכותרת שנתתי לדברה היא זה היום החדש שיר, דיוקן הפייטן כאומן יוצר, בין המזרח לספרד לפני האלף הראשון, ואכן אני ככה בספרי התמקדתי בפייטן הגדול יוסף אבן הביטור, אבל ניסיתי להציג אותו בתוך הקשר רחב של המסורת הפייטנית על תמורותיה, ובדברים הקצרים שכן אני אומר היום, אני אתמקד ככה בזווית לשונית אפשר לומר, בצירופים שמזווגים את השירה ואת החידוש ביצירתו. אנחנו בדרך כלל חושבים על פיוט כמשהו שהוא שייך יותר לקוטב המסורת, פיוטים זה דברים ישנים ועתיקים שחוזרים עליהם וכן הלאה, אבל צריך לחשוב צריך לזכור שבתקופה הפורמטיבית, בתקופה של יצירת הפיוט, מדובר דווקא בעניין שכל כולו בסימן החידוש. אז בואו ננסה קצת לעמוד על הגנאלוגיה של הצירופים הלשוניים שמביעים את המודעות לדבר הזה. במקרא, וכאן יש צילום כן, מזמור תהילים, כמובן מכתב יד בן צבי אחד, שהוא כתר ארם צובה, גם לשמחתי גם הכריכה של ספרי לקוחה מספר תהילים בכתר.
כן, אז כאן יש פסוק אחד שמופיע בו, צירוף שמופיע מספר פעמים במקרא, צירוף שיר חדש. אלוהים, שיר חדש, השיר הלך וכו'. אז הצירוף השמני הזה, שם ותורו, מצוי לנו כבר במקרא. ולשון התפילה, זה כתב יד אחר מיד בן צבי, סידור איטלקי כמדומני, אנחנו מכירים וריאציה של הדבר הזה, שירה חדשה, וזה נאמר בהקשר של היחס לשירת הים, כן? שירה חדשה, שיבחו גאולים לשמחה אספת הים, ובמובן מסוים הניסוח פה הוא כבר משהו פייטני ראשוני. אבל בפיוטים אנחנו מוצאים יצירה מקורית, לשונית בהקשר הזה, הנה לדוגמה, פיוט שהוא ככל הנקרא, נראה מפי, מפרייתו של הקלירי, אלעזר ברבי קליר, יצא לאור במהדורת אליצור ורנד, אבל זה כתב היד מן הגניזה, ופה ממש מתוארים, מתואר ההקשר הזה של שירת הים, כן? ביד רמה יצאו חמושים, והים בקטה וטיבעת השלישים את המצרים, ועברו, ועוברי בתוכו, סליחה, בני ישראל שעברו בתוכו, חידשו שירים חדשים, חידשו שיר הפועל, הצירוף הפעלי לחדש שיר, דבר שלא מצאנו כדוגמתו בעברית הקדם פייטנית, ובעברית הפייטנית נעשה רווח. למעשה אני התחלתי את הבחינה הזאת מכך ששמתי לב שאצל הפייטן שעסקתי בו, אבן הביטור, הצירופים הללו רווחים במיוחד, אבל בבדיקה, חשבתי שאולי יש פה איזה דבר שממש ייחודי לו, בדיקה יותר מעמיקה גילתה שמדובר בעניין פייטני די קדום. יש חידוש ושינוי באיך שזה קורה אצלו, אבל התופעה הלשונית עצמה, הדוגמה הקדומה ביותר שלה שמצאתי היא מפיוט שאנחנו, מהתקופה שאנחנו קוראים לתקופה קדם קלאסית, עדיין אין חרוזים, פיוטים אנונימיים, וכבר כאן אנחנו מוצאים את הטקסט היפה הזה, מתוך גוף יוצר לשבת החודש, לך, לאל, אתה האל, לחדש לנו אור ישועה, ולנו לחדש לך זמר קדושתו. לנו, עלינו לחדש לך זמר קדושתו. כמקדישים ומחדשים ואומרים קדוש, קדוש, קדוש. ההקשר כאן הוא מעמד הקדושה, והדימוי כאן הוא של ישראל למלאכים. וזהו ההקשר שבו, אחד ההקשרים הבולטים שבו מופיעים הצירופים האלה מסוג חידוש שיר לחדש שיר אצל הפייטנים, כנראה על פי מדרש קדום שאנחנו מכירים, שמתאר את הקדוש ברוך הוא שבורא מדי יום ויומו בבוקר, כן, קט חדשה של מלאכים, והם אומרים שירה חדשה והולכים להם. וכך אנו מוצאים גם בנוסח מפויט, כן, של נוסח מחורז של קדושת הכתר הידועה, כן, כתר ועיקר יתנו לך מלאכים המוני מעלה, ימחה ישראל קבוצי מטה, יחד כולם קדושה לך ישלשו, ושבחך בכל יום תמיד יחדשו. לא, זמני איננו רב, אז לא אריך בדיבור, אבל באמת, הצירופים הללו מסוג לחדש שיר, לחדש הרשת שפה, פה זה מתוך פיוט של פייטן בשם לעזר הכהן, שאמור היה, כלומר, נועד לראש חודש סיוון, כלומר, בדיוק עוד חודש מהיום, כן? הצירופים מהסוג הזה הם חלק מהאידיום הפייטני הקדום, מהלינגואה פרנקה הפייטנית אם תרצו, זה ממש חלק מהחידושים, אנחנו יודעים שפייטנים מחדשים מילים וקווי לשון שונים, גם הצירוף הזה של חדש פלוס שיר, הוא מתחדש בבית מדרשם, יש פה גם זיקה למהלכים מסוימים בלשון חכמים, אבל לא אכנס כאן לדבר הזה. מה אם ככה החידוש בהופעת הצירופים, סליחה, אני אבל כן אעשה לזה הדגמה קטנה, מכיוון קצת פחות ידוע, הנה לכם טקסט, לדעתי יחסית מאוחר, ימי הביניים, כתב יד אולי צרפתי, אשכנזי צרפתי על כל פנים, ושימו לב שגם פה מופיע הצירוף חדשו שירה, אבל כאן הוא נלקח לעולם שהוא בעצם קרוב יותר למעין שירת חול, איזה מעין שיר חתונה כזה, שבו פונה הדובר אל הנוכחים, ובעצם קורא להם לשיר ולרקוד, כן, חדשו שירה ותהום הבירה, ולכבוד החתן והכלה הדורה, כן, זרזו חלץ, בלי אלץ ופלץ, סובו כאן וכאן להרבות האלץ. אז גם המשורר האנונימי הזה מימי הביניים, ירש את העניין הזה של לחדש שיר, וכך הוא פונה אל הקהל. כנגד זה, ולצערנו בימים אלה אנחנו יותר, האווירה שלנו, הרבה פעמים מצב הרוח שלנו יותר נוטה לכיוונים הללו, אנחנו מוצאים גם חידוש משהו אחר, שאיננו שיר, כן, לדוגמה, חידשנו כל בוכים תמור במקום שירי חגנו, כן, שזה ממש משקף את החוויה שכולנו זוכרים משמיני עצרת האחרון, וגם צירופים מעין, כן, אפתח שפתיי ואחדש קינותיי,
או החדש היום קינים, מלשון קינות בסוד רעים וזקנים. זאת אומרת, הצירוף קיים וגם כל מיני וריאציות שלו והצוות שלו בהקשרים חדשים. מה קורה אצל אבן הביטור? אצל אבן הביטור יש לו נוכחות ככה בולטת במיוחד, ואני אדגים לכם את זה מקטע של פיוט שאיננו כלול בספרי, ולמיטב ידיעתי לא זכה עד כל ההדרה, פיוט שנועד לאמר בשביעי של פסח, לא מזמן בעצם, כן? ואומר פה הפייטן כך, צדק צדק תרדו ותיקון תפילתי ככתורת, חדש בו שירה ותהילה מיושרת. כל בכן עשה לתוכן שחק בזרת לאל שיצר את השמיים, חדווה וזמר החדש, שחר ונשף והשמורת. שימו לב, הוא לוקח על עצמו לחדש את השיר, כן, לאורך כל היממה. זה היום עשה אדוני, ציטוט מתהילים אגב, אגילה בלשון מזמרת, קדושים בו שוררו על ים, ביום שבו, כן, קדושים שוררו על ים, במו שפה משוררת, כלומר ביום שביעי של פסח, שמציינים בו את קריאת ים סוף. אז מופיע כאן בהתאמה, מופיע פה בהדגשה, בהרחבה, וגם מעבר לזה, ועל זה אני מפרט בספר, ואני לא אוכל להיכנס לזה כעת, אבל הדברים כתובים ועומדים, ניכרת בשימוש שלו בצירופים מהסוג הזה, גם איזו מודעות אינטנסיבית יותר מסוג חדש, אל עצמו כיוצר שירה, כן? כמשורר ממש, כך אומר, זה היום החדש שיר, בקרב מקהלות האיומה, שזה פחות או יותר על פי הנוסח המוכר, אבל בהמשך אותה מחרוזת הוא מציר, ביום שמחת תורה זרזתי, חידשתי מזימה, אז חידשתי גם את המחשבה שמתוכה נולד השיר, ולזרז כאן זה לשון לאו דווקא הזדרזות, אלא לשון צירוף וחיבור, ויש כל מיני הגדים מהסוג הזה שמשקפים את המודעות שלו לשלבים שונים, למהלכים שונים שכרוכים במעשה היצירה השירי. ואם יראו את ההצהרה ממש המרשימה שלו, שמנחם זולאי, חוקר הפיוט הגדול, ממש ראה בה איזה מוטו לכל עולם היצירה הפייטנית, יום יום, שוב, כן, ההתמדה הזאת, יום יום החדש ברכה על מעשה אלוהים ופורלו, המחדש בכל יום מעשה וראשית במעוז גודלו, מעין אנלוגיה בין היוצר, הפייטן המחדש, את יצירתו לבין החידוש המתמיד של מעשה הבריאה מדי בוקר ובוקר. וגם, ובל זה אני שוב מרחיב בספרי, יש אצלו התייחסות מיוחדת לחידוש שכביכול מופנה אל מזמורי התהילים. למשל, בפיוט שנתפס בספרי, שנועד לאמר בליל ראש השנה, כן, בליל ראש השנה ויומו חדשו תהילות לאל נורא. זה מבוסס על פסוק מתהילים צדיביו, כן? לאדוני ברכו בכל לב ברוך שהחיינו וקיימנו לזה הזמן, בליל ראש השנה יחדוהו וחדשו מזמור איתן והימן. כלומר, למה הוא מתכוון? כנראה אמרו פיוטים שמחדשים, יצירות שמחדשות את מזמורי התהילים המקודשים. זוהי אמרה נועזת למדי, שמעניין לחשוב מה היה הרקע לה, ואכן בספרי הצעתי את האפשרות שיש כאן איזו התכתבות פולמוסית סמויה עם מגמות בתנועה הקראית, כן, שהייתה רווחת באותה תקופה, וחלק מהטיעונים שלה כנגד היהדות הרבנית הופנו, כן, כן, נגד הפיוטים, כן, כך כותב פולמוסן קראי, הבה נשוב אל תפילות הנביאים, הכתובות בתורה ובנביאים ובכתובים, אחרי התפללם בחרוזות ריהוטין, כלומר בפיוטים כאלה שנים רבות, ובדבר הזה נבהלו הפתעים ותמהו מאוד ונסוגו אחור מהתפלל בתפילה למשה ותהילות דוד ומשכיל לעשה ואימן ואיתן. כלומר הקראי דורש, תעזבו את כל הפיוטים האלה, תחזרו למקרא כמות שהוא, ובא הפייטן כאן ואומר, עד רבה, אני חוזר גם למקרא כמו שהוא, אבל גם יוצר ומחדש תוך כדי כך בד בבד. אני אסיים. והנה תראו כמה פיוט יוצר שלא נכלל בספרי, נתפס כמדומני במהדורה חדשה לא מכבר של קדמתה וילום שעוד לא ראיתי, אבל הנה פיוט של לחתן אחרי סוף הפיוט שמתחיל במילים הזכרה מזמור, והוא נפתח במילים החדשה היום ההלל, בהגיוני, ואתם קצת יורדים למטה ומתבשמים מהסגנון המובהק של אבן הביטור, ואכן גם מגלים את החתימה יוסף, כן. אותנו זה מאוד מרגש, חוקרי הפיוט, הדברים האלה. עוד דבר שאני אומר בספר, ואני פה מדגים גם בדוגמאות נוספות, שבאמת גם יוצרי שירת החול, ובראשם שמואל הנגיד, זמן לא רב אחרי פועלו של אבן הביטור, לוקחים את התנופה הזאת, אבל מיישמים אותה מחוץ להקשר של התפילה, מחוץ להקשר הליטורגי, כך הנגיד שמציר לעצמו, אני דוד בדורי,
כן? הוא גם לוי, ומציר ההודה ימי חיי בשיר ונגינה, תחודש בפי כל איש והיא נושנה, ואחר בלוטה תהיה לה עדנה, כלומר הוא מנבא ששירתו שלו תהפוך למשהו שיבוצע בפי הרבים לאורך דורות, כן? אמנם שמואל הנגיד זכה לרחוב, לא רחוק מכאן, אבל מעניין שבמבט לאחור שירתו שלו התגלתה במאה ה-19 וזכתה לעדנה במחקר וככה, אבל מה ששרד בבתי הכנסת דווקא לא כל פיוטיו, אבל בכל זאת מדגם משמעותי מפיוטי יוסף אבן הביטור, כלומר דווקא לפיוט היה איזה אורך נשימה, ואני אסיים במשהו מאוד מעניין שלא נמצא בספר, מדלגים למאה ה-13 לתודרוס אבולעפיה, ממש בשלהי עולמה של שירת ספרד, ותודרוס מצהיר יום יום, ממש בדרך שמזכירה את אבן הביטור, מי יודע דרך הרוח, כן? יום יום אחדש ספר תהילים לאל, וליצור אעצור במילים. כלומר, הוא מעלה לאל, על האדם יש לו דברים אחרים לומר, אבל אני, בהשראה דבריו, אעצור במילים כאן. אני אודה לכם שוב, תודה רבה. מצוין, תודה רבה, יהושע, שרת אותנו, ואנחנו עוברים מן הפייטן לפייטן או לדמות מהמאה ה-20, לרבי בנימין, ולפרס איש שלום, פרס על שם מרדכי איש שלום, שכמו שאמרתי, ראש עיריית ירושלים, ואחד האנשים המרכזיים כאן, ממייסדי יד יצחק בן צבי, לצד רחל ינאית, והפרס מוענק לדוקטור אבירם צורף, ועל הנימוקים אני שמח להזמין את פרופסור אמנואל אטקס שיקרא את הנימוקים של ועדת השופטים. בבקשה. אני אקרא את הדברים בקיצורים מסוימים. הספר קדמה מזרחה, רבי בנימין, דו-לאומיות וציונות שכנגד, מציג לראשונה באופן מקיף ויסודי את דמותו והגותו של רבי בנימין, יהושע רדלר פלדמן, הוגה דעות ופובליציסט שפעל במחצית הראשונה של המאה ה-20. הספר מנתח את ביקורתו המתמשכת של רבי בנימין על המדיניות הציונית ההגמונית בשורה של סוגיות מרכזיות. רבי בנימין יצא נגד המגמה של שלילת הגלות שהפכה את הציונות מתנועה של הצלה, כפי שתפס אותה הרצל, לתנועה ממקדת את מאמציה בכינון מדינת לאום בטריטוריה מוגדרת. הוא הדגיש את חשיבות ידיעת הלשון הערבית ואת הזיקה הדתית והתרבותית של היהדות אל האסלאם, והוא ביקר את התייצבות היישוב היהודי בארץ לצד הכוחות הקולוניאליים ונגד מאבקי העצמאות הערביים במדינות האזור, והטיף להשתלבות היהודים במסגרת פוליטית דו-לאומית אזורית רחבה. בעקבות מלחמת העצמאות הוא קרא להשבת הפליטים הפלסטינים שברחו או גורשו מהארץ. רבי בנימין התקומם על ההתנערות מתפיסת התורה והמצוות כמכוננות זהות יהודית קולקטיבית, מתח ביקורת על דחיקת היהודים הספרדים מעמדות כוח בתנועה הציונית ועל יחס ההנהגה הציונית אל העולים מתימן. המחבר מצליח להאיר בעמקות ובחריפות הן את הרקע הביוגרפי שאפשר לרבי בנימין את נקיטת העמדה המקורית, המגוונת והנועזת שלו, והן את ניסיונות הדחייה וההשתקה שביקשו להציגו בחייו ולאחר מותו כאוטופיסט נאיבי ואת השקפתו כאידיאליזציה של המציאות. בנימה נבונה, מעמיקה ומאופקת, מנצל אבירם צורף את נקודת הראות המפתיעה והייחודית של גיבור ספרו, כדי להרהר מחדש מזווית לא שגרתית על דרכה ועל בחירותיה של הציונות ההגמונית ברגעי הכרעה שונים בהיסטוריה שלה, ולכונן היסטוריה שכנגד. אפשר להתווכח על הבשורה הצפונה בעמדות אלה לקורא אותם היום, אבל דווקא מעומק המשבר שאנו נתונים בו, הספר הזה משמש נקודת תצפית רעננה ואינטליגנטית לתהייה על הראשונות. הוועדה על החתום, פרופסור תמר אלאור, פרופסור ורד נועם, מר יגאל פלמור,
פרופסור אריה קופסקי ואנוכי. ברכות מקרב לב לאווירם. תודה רבה, ורשות הדיבור לדוקטור אבירם צורף. הכותרת של ההרצאה, אנו בעצמנו יוצרים את הגעש, דו-לאומיות כהתנגדות פוליטית, בבקשה. תודה רבה לפרופסור עמנואל אדקס ולוועדת הפרס, ואני נורא התרגשתי לשמוע את הנימוקים עכשיו. אני אנסה, רגע, אני אשים לעצמי שעון. אני אנסה קצת להסביר מה ניסיתי, מאיזה זווית ניסיתי להציג את הדמות של רבי בנימין או רבי בנימין. בספר כאיזשהו בסיס בכלל השאלה של איך נדונה הדו-לאומיות בהיסטוריוגרפיה באופן כללי ואיזה כיוון אני רוצה להציע, כיוון אחר. אז באמת רבי בנימין והדו-לאומיות בכלל, ובייחוד אגודת ברית שלום, הראשונה מבין התנועות הדו-לאומיות שהוקמו בתקופה המנדטורית, בדרך כלל האופן שבו הן נחקרות הוא כאיזושהי תנועה בדרך כלל של חבורת אינטלקטואלים, שוחרת טוב, אם אני אשתמש במושגים של אניטה שפירה, שמציבות איזשהו אידיאל מוסרי ראוי, אך מנותק מן המציאות. כך בדרך כלל הדברים זה, עכשיו הדברים מתוארים בהיסטוריוגרפיה הציונית המקובלת, הרווחת, ויש דיון ענף מאוד בברית שלום בייחוד, לא באגודות הדו-לאומיות המאוחרות יותר ולא בכדי, אני אולי אשוב לזה בהמשך, אבל אולי אחד מהמקרים, רבי בנימין, אחד מהחשיבויות שלו בעובדה שמדובר בדמות שהיא מגיעה לאזור של פלסטין ארץ ישראל העות'מאנית עוד לפני רוב הדמויות שיאיישו את האגודות הדו-לאומיות מאוחר יותר, ולכן העמדות הביקורתיות שלו ביחס לכיוונים ולמגמות של המדיניות הציונית, כן, של הרפורטואר הקולוניאלי התיישבותי שמעצב את התנועה הציונית, מתחילות כבר בתפקידו כפקיד קולוניאלי בעצמו במשרד הארץ ישראלי תחת הנהגתם של ארתור רופין ויעקב טון בשלהי התקופה העות'מאנית. ובאחד המאמרים, רבי בנימין לא נדון הרבה, אבל באחד המאמרים שאניטה שפירה, שהיא מייצגת את הגישה הזאת בצורה מאוד מאוד בולטת, אז היא מאמתת בין שתי הדמויות של יוסף חיים ברנר ורבי בנימין, שתי דמויות שלא סתם היא מציבה אותם בצו, מדובר בשתי דמויות שפעלו ביחד לא מעט, ברנר ורבי בנימין ערכו ביחד את כתב העת המעורר, אחד מכתבי העת הספרותיים החשובים ביותר בהיסטוריה של הספרות העברית החדשה, ולמעשה במאמר הזה שבו היא מציבה את ברנר למול רבי בנימין, היא למעשה מנסה לייצר העמדה של ריאליזם נוקב ברנר, למול אוטופיזם מרוחק מן המציאות של רבי בנימין. והדבר הזה בא לידי ביטוי, למשל בציטוט הזה מהמאמר שלה, כן, הפאנשמיות שלו הייתה מושתתת על מבנה רעיוני שלו, היה לו כל קשר למציאות, אך דבקותו בתפיסה זו התמידה כל שנות חייו. עכשיו, התפיסה הזאת של מבנה רעיוני שלו היה לו כל קשר למציאות,
מתנפצת ברגע שאנחנו מבינים שההיסטוריוגרפיה הציונית עצמה אין לה את המציאות של המרחב. רוב ההיסטוריוגרפיה הציונית נעדרת לחלוטין פרספקטיבה פלסטינית, ולכן הדבר הזה מייצר מצב שבו המציאות שממנה הוא מנותק כביכול, היא מציאות, היא נובעת בגלל שהמציאות הציונית היא מנותקת מן המרחב. ומי שאתגרה את העמדה הזאת עוד לפני המאמר הזה של אניטה שפירא ותהתה על המרכזיות והדומיננטיות של הפנייה לברית שלום ולאגודות דומות, אבל בעיקר לברית שלום, הייתה היסטוריונית חגית לבסקי, שכתבה שלמעשה הכמיהה הגדולה, כן, גם של חקר הציונות לתנועות הדו-לאומיות נובעת מהדחקה, עכשיו היא קוראת לזה הדחקה אותנטית, שהציונות בעצמה הכשילה את הביטויים האלה. כלומר, הציונות בעצמה היא זו שאחראית לחוסר היכולת, להפיכה שלהם למנותקות מן המציאות. עכשיו, מה שאני ארצה להצביע בדברים הבאים זה לנסות לראות, ואני חושב שאחד מהדברים שמאפשרת הפנייה אל רבינימין כדמות, ואחד מהניסיונות שלי בדרך כלל כשניסיתי להסביר מה אני עושה בדוקטורט, היה הדבר שנורא נורא רציתי להגיד הוא, אני לא כותב ביוגרפיה אינטלקטואלית. אני לא כותב ביוגרפיה של דמות. ואני אסביר למה אני מתכוון. הניסיון שלי היה לומר שאני רואה את רבינימין כבסיס לכתיבה על משהו רחב יותר, כן? כמישהו שמעניק לנו נקודת מבט שמאפשרת כתיבה מסוג רחב יותר בדיוק על המציאות המוכחשת שממנה אניטה שפירא טוענת שהוא התנתק. ואני חושב שאחד מהדברים שברגע שנחשפים לכתבים של רבינימין היא העובדה שלא רק שאין פה ניתוק מן המציאות, אלא יש פה היקשרות עמוקה על המציאות, על כלל הרבדים שלה, כן? ראשית, לתנועה הלאומית הפלסטינית, לאורתודוקסיה הלא ציונית, להתקוממויות האנטי-קולוניאליות, לא רק במרחב הפלסטיני והערבי בכלל, אלא להתקוממויות האנטי-קולוניאליות בדרום מזרח אסיה, בהודו, לספרות העברית, אבל לא רק לספרות העברית, אלא אפשר לראות אצלו גם פנייה בוודאי ספרות אירופאית, אבל גם ספרות ערבית וספרות, למשל את ספר הזיכרונות שלו, הוא מעיד על עצמו שהוא כותב בנורמה האוטוביוגרפית שכונן הסופר המצרי טאה חוסיין, באוטוביוגרפיה שלו על הים, שהוא כותב אותה בגוף שלישי וכך הוא מאמץ אותה. אנחנו יכולים לחשוב בהקשר הזה גם אחד הדברים שאני לא אדבר עליהם היום יותר מדי, זה ההקשר הגליצאי שלו, שהוא בעצם עומד בבסיס העמדות הדו-לאומיות שהוא מאמץ. העובדה שהוא מקושר למציאות הזאת במלוא עומקה היא זו שמאפשרת את נקודת הביקורת שמתקיימת בעמדה הדו-לאומית, וזה מה שניסיתי להראות. אז אני אעקוב אחרי כמה תחנות, וכמו שאמרתי, הדמות של רבינימין מאפשרת מהלך של העמדה הדו-לאומית, לכאורה כשאנחנו בדרך כלל מדברים על הדו-לאומיות, אנחנו מתייחסים לתקופה המנדטורית, זה רוב המחקרים שמתעסקים בדו-לאומיות. אבל הפנייה אל רבינימין כדמות מאפשרת מתיחה של הביקורת הדו-לאומית, זה אולי יהיה בעיה לקרוא לזה דו-לאומיות בשלהי התקופה העות'מאנית, אבל אני אשתמש בזה כאיזושהי נקודה שדרכה אפשר להבין את העמדה הביקורתית שלו, אז אפשר כבר לבחון את זה כבר מרגעי הראשית של כינון היישוב היהודי כיישוב מתבדל בפלסטין ארץ ישראל העות'מאנית למין 1882 והלאה, ובייחוד בהקשר של רבינימין, מאז שהוא מגיע לארץ ב-1907, הרגע שבו יש לתנועה הציונית גם משענת קולוניאלית בדמות הכוח המנדטורי, והרגע שבו, ומאוחר יותר, הרגע שבו הפעולה, העמדה הדו-לאומית הופכת להיות ביקורת בתוך מדינת מתיישבים, מדינת ישראל. אז אני אנסה לעקוב אחרי מספר התחנות הללו, והדוגמה הזאת היא פולמוס שרבינימין מנהל ב-1912 מול אחד העם. אחד העם מפרסם
השנה הזאת מאמר שנקרא סך הכל, שבו, עכשיו צריך לומר, היחסים בין אחד העם לבין היישוב הציוני, לא היו יחסים טובים במיוחד, אבל באיזשהו מקום, דווקא בשנים הללו, ובעיקר במאמר הזה, ניכר היה שאחד העם פתאום יש איזה ירח דבש מסוים בינו לבין, לבין היישוב, ונוצר פה איזה ביטוי שבו הוא חוגג את האופי של היישוב, והוא חוגג את זה דרך הביטוי הבא. הוא מתאר את המעבר שהוא עורך במסעו בארץ ישראל, מנקודה לנקודה, ואז הוא אומר ש... בתווך שבין נקודה לנקודה יש מלא בתים של נוכרים מלאים כל שטח ההפסק. אבל הם נדמים לך כמדבר ריק מאדם. ככה אומר אחד העם בתיעוד התיאור שלו. ורבי בנימין יוצא כנגדו בחריפות וכותב בקובץ שהוא עורך לאחר מכן. והוא כותב את הדבר הבא, בשנים הללו, כחלק מעבודתו במשרד הארץ ישראלי, רבי בנימין עומד בראש המחלקה לעיתונות הערבית במשרד, שבה שותפים מלבדו גם ניסי מלול ואהרון מני, בעיקרון מבחינתם של ראשי המשרד, ארתור רופין ויעקב טון, התפקיד של מחלקת העיתונות הוא תפקיד מודיעיני למדי, כן? הוא סוג של דעת האויב כזה, אבל... הדמויות שהם יקמו במשרד הזה פעלו בלא מעט מובנים כנגד העמדה הזאת וראו ביכולת שלהם ובקריאה המתמדת של העיתונות הערבית אפשרות דווקא לייצר בסיס לקשר ולהאזין לביקורת הערבית כנגד המגמות הבדלניות הציוניות. ובביקורת שלו על אחד העם רבי בנימין מציב את את האמירות של אחד העם ואת המדיניות שמובילים מנהיגי היישוב באותו מקום, והוא אומר ככה, יהודי יושב בארץ, עובר ממקום למקום ונפגש עם שטח ההפסק, כן, הוא משתמש בו בביטוי של אחד העם עצמו, בכל יום, הוא אינו יכול להתייחס אליו כאל מדבר ולבטלו בהרהוריו, ככל חמירה וחמיעה דעיקה ברשותה. ליבו של היהודי הארץ ישראלי מתכווץ אתה למראה המדבר הנורא הזה, למראה מדבר מדומה שהוא עצם היישוב. אותה המטרה, השואפת ליצור יישוב שיש בו מעין מקלט בטוח, והרי הוא רואה לפניו רק אותה השאיפה הפעוטה, לכבוש עוד נקודה ועוד נקודה, והססה כעל מוצא שלל רב, אם הצליחה להוציא עוד נקודה אחת מאת שטח ההפסק, מבלי לשים לב שההצלחה זו עצמה נעשית מאליה לסטן מקטרג. במקום שיאמרו להם האנשים האלה בליבם, באים אנו לארץ שיש בה איזו מאות אלף נפש המושרשים בארץ, זה מאות בשנים, לבטלה מי אפשר? לעוקרה מן השורש אי אפשר. הם עוצמים את עיניהם מראות את שטח ההפסק, עוטמים את אוזניהם משמוע את אבשת השנאה המתחילה לחלחל בליבות ודם אותן מאות אלף נפש, וכשהם נעשים מרצונם, עיוורים וחרשים ומתכווצים בנקודות שלהם, כן, נדבר על הציונים, דומים כי הם עשו דבר גדול וכי הניצחון לפניהם. בעצם רבי בנימין בהקשר הזה, זה טקסט שמכיל בתוכו הרבה מאוד מהביקורות שיאפיינו את רבי בנימין גם יותר מאוחר, והם היציאה כנגד העיוורון שבפעילות הקולוניזטורית הציונית. האופן שבו המבנה הזה של יצירה של נקודות מתוהרות מנוכחות פלסטינית, שכל מקום שנרכש מתהר מתוכו. את האוכלוסייה הפלסטינית שנמצאת בו, והתפיסה שכל כיבוש וכיבוש, כן, אני מזכיר שהאידיאלים של התקופה הזאת הם כיבוש העבודה וכיבוש הקרקע, זה בדיוק המקומות שבהם גם נוצר שטח ההפסק בדמיון הפוליטי של אותם אנשים שחיים, היהודים הציונים שחיים בארץ, וכנגד העמדה הזאת הוא קורא להתבונן באותו שטח הפסק שהוא עצם היישוב, ולהתבונן כיצד אותו מעשה קולוניזטורי הוא שנוטע את השנאה בזמן שאותם אנשים העסוקים בכיבוש הנקודות הללו מתעלמים וחושבים שהניצחון לפניהם. אלה דברים שמאפיינים את הרגעים הקולוניזטוריים הראשונים והביקורת על האופי הראשון של התנועה הקולוניזטורית במדיניות שרופין מייצר, שהיא הניסיון לייצר נקודות נקודות של
שהן מטוהרות מנוכחות פלסטינית, כרכיב בתוך מה שרופין תופס כתהליך ההבראה של הגוף היהודי הגלותי. בהקשר המנדטורי, אנחנו נמצאים כבר בתקופה אחרת, כן? זה לא מדובר באימפריה שהיא אדישה למהלך הציוני, שאיננה מערימה קשיים על הפרקטיקה הקולוניזטורית, אלא בכוח קולוניאלי שרואה את עצמו, רואה את התנועה הציונית כיד ארוכה שלו, כן? וסומך את ידיו עליה, ואפילו עסוק בזה, הכוח המנדטורי הבריטי. ובתקופה הזאת רבי בנימין כותב את הדברים הבאים, והוא כותב את זה ככה. מפה לקחתי את הציטוט לכותרת. המצב הרי הוא ככה. בגולה אנו חיים על הר געש, ופה אנו בונים על הר געש. יותר נכון, אנו בעצמנו יוצרים את הגעש, את הלבה. זה כוחנו וזו אמיתיותנו. אנו בונים ואנו יוצרים לנו את כלי המשחית. אנו הקימונו לנו מסנים. כלומר, בפעולה הזו של פעולת הכיבוש, כן? ואת זה הוא מתאר, הוא כותב את זה בעיתון התקופה שיוצא בוורשה, והוא כותב, לאחר מכן יש לו סדרת מאמרים שבה הוא משתמש בדמותו של מורה פלסטיני דמיוני בשם אחמד אפנדי, שהוא משתמש בו והוא מצטט אותו כאומר, לא שמתם כנראה לבכם כי אמנם אתם באים לשוד את הכי יקר לנו ולחמוס את הכי חשוב לנו, אתם באים בשאיפות של כיבוש. אמנם כיבוש בכסף, בשטר ובחוק, אבל בכל זאת כיבוש. אתם אינכם באים על מנת לחיות בתוכנו ואימנו ועל ידינו, אתם באים בכוונות ידועות, כוונות התייחדות והתפלגות. בכל רגע אתם מדגישים את ההבדל ואת ההפרש, פה עברי ופה ערבי. עכשיו, העמדות הבדלניות הללו שהוא יוצא נגדם ואומר, תשימו לב למה זה יוצר, כן? אתם יוצרים, אנחנו, כן? כמובן, אף פעם לא ראה את עצמו כנפרד מהפעולה הזאת. אנו בעצמנו יוצרים את הגעש, ואני רואה שכבר אני ממש לקראת הסוף, והם גורמים לו גם לעמדה שקורית, נענית לקריאות שמופיעות בעיתונות הפלסטינית באותה תקופה ושואלות את העיתונות העברית שלמול המרד הסורי הגדול ב-1925 שבו מתקוממים בתחילה בהר הדרוזים ומאוחר יותר גם בערים הסוריות המרכזיות כנגד השלטון הקולוניאלי הצרפתי שמדכא באכזריות רבה את המרד בהפצצות אוויריות מזעזעות על דמשק, ובולוס שחדה, הבחור שנמצא פה מימין, כותב במכתב לעיתונות העברית במירת השארק, כותב, ראינו אתכם, ראינו אתכם, אנחנו יודעים מה אתם אומרים בדרך כלל, אתם אומרים שאתם שמים ושותפים וכאלה וכאלה, איפה אתם נמצאים ברגע שבו נדרשת הכרעה פוליטית? הרגע שבו אתם צריכים לסמן איכן אתם נמצאים, לצד הכוחות הקולוניאליים או לצד הכוחות האנטי-קולוניאליים. ורבי בנימין בתגובה שלו וגם בכתיבה שלו בעיתונות העברית, לאור הדברים הללו וגם בפעילות שלו במסגרת ברית שלום, אני קופץ רק בגלל שהזמן עוזל, הוא תובע הכרעה פוליטית שמשמעותה הציונות איננה יכולה להישען על השלטון הקולוניאלי, לאחר שיחות שהוא מנהל עם פרופסור יוסף הורוביץ, שהיה גם כיהן בקתדרה באוניברסיטה באליגרה בהודו, ומתאר לעצמו את האופן שבו הציונות נתפסת כשם לוואי לשלטון הקולוניאלי הבריטי, שכנגדו העמים במזרח התיכון ובמזרח אסיה, כנגדו הם מתקוממים, אז הוא אומר, התנועה הציונית צריכה להכריע הכרעה. כן? המזרח המתעורר עומד כנגדו ואומר, הלנו אתם עם לצרנו, אתם צריכים הכרעה פוליטית. אתם תכריעו שאתם עם הכוחות הקולוניאליים, תשכחו מהיכולת של המזרח התיכון ומזרח אסיה, לראות בכם באיזושהי צורה שותפים. אחרי 1948 הנכבה הפלסטינית, כן, גירושם של 770 אלף פלסטינים ומניעת השיבה שלהם אל אדמותיהם, רבי בנימין מתחיל להשתתף בתנועה, לא הזכרתי את כלל האגודות הדו-לאומיות, אבל בסדר, אני מנסה בכל זאת לעשות את זה. שתי דקות, אז זה בדיוק כזה. והוא עורך את כתב העת נר, שבכתב העת נר הוא בעצם משמיע את התביעה
להשבת הפליטים הפלסטינים, לביטול הממשל הצבאי בתוך גבולות ישראל, וגם נוקט בעמדה של ניטרליות אקטיבית בתוך המסגרת הפוליטית של המלחמה הקרה. זו העמדה שבה הוא מייצר. ואם אני רוצה רק לסגור את הדבר הזה, גם העמדה הכוללת הזאת היא גם העמדה האלטרנטיבית כנגד פעולות התגמול הישראליות, כנגד מלחמת סיני וכיבושה של רצועת עזה. ומה שאני רוצה לסיים בו, כדי לדבר רק על התנועה הזאת שדיברתי איתה בהתחלה, ומה מציין את ההיסטוריוגרפיה ואת הנטייה שלה לדולומיות. הדולומיות נתפסה כסכנה, כי היא תמיד הציבה אלטרנטיבה שצריך לשלול אותה, כי היא הציבה אלטרנטיבה פוליטית של ממש. ובדיונים על התיקון לחוק דיני העונשין, בענייני בגידה וריגול, באופן מעניין, השם היחיד שהוא עלה כסימן שאלה, עכשיו הוא עלה לא כאיזושהי השערה, כדי להבין מה התוקף של הניסוח, כן? על הסעיף שאומר שמי שעשה, מי שעשה מעשה בכוונה להביא, לא, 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 זה לא זה, אלא מי שניסה לגרום לוויתור על שטחים שבשליטתה של ישראל, חייב מאסר עולם או מוות. ומשה ערם, עם הפעם, השם היחיד שעולה בהקשר של הדיונים, השם היחיד שעולה כשם מפורש, הוא שמו של רבי בנימין. כלומר, הדו-לאומיות הייתה תמיד הליכה על סיפה של בגידה. כלומר, היא תמיד הוקעה כי הייתה אלטרנטיבה. במובן הזה, היא אף פעם לא הייתה שאיפה מוסרית ראויה, אלא תמיד היא הייתה סכנה, כי היא תמיד סימנה את האלטרנטיבה האחרת שנשללה על ידי המציאות הפוליטית הציונית. זהו. תודה לאבירם שהחזיר אותנו לקרקע המציאות. ואנחנו עוברים, מה? לא, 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 אין לנו שאלות, אין לנו זמן לשאלות. אנחנו עוברים אל הזוכה השלישית שלנו, דוקטור טליה דיסקין, על הספר שלה, לשון החוק בשפת הילדים, משפט וחברה בעיתונות הילדים בעשור הראשון למדינת ישראל. ואני שמח להזמין את פרופסור אסף לחובסקי מהפקולטה למשפטים באוניברסיטת תל אביב, שאני מבין שגם היה מדריך של של טליה, לומר דברי ברכה, בבקשה. טוב, אני אהיה מאוד קצר כי השעה מאוחרת. אז אני התבקשתי לברך בשם המוציאים לאור של הספר, שזה מכון בן גוריון, ו המכון על שם קרן דיוויד ברג למשפט והיסטוריה באוניברסיטת תל אביב. המנהל של המכון, של מכון ברג, דוד שור, לא יכל להגיע, או בחוץ לארץ, אז אני התבקשתי לדבר במקומו, ובאמת זה קצת בעיה, כי אני הייתי המנחה בדוקטורט, שממנו צמח הספר הזה, ולכן מטבע הדברים אני קצת משוחד. אבל אני באמת מאמין שזה ספר מצוין. אני אקח רק דקה או שתיים מהזמן שלכם, כדי לחלוק איתכם תובנה ממש קטנה שממחישה לדעתי למה הספר הזה כל כך טוב, וזה קשור לרלוונטיות שלו לעכשיו, ספר היסטוריה, אבל הוא קשור למה שקורה או מה שקרה בזמן האחרון. אז לפני שבוע אני הייתי בגרמניה, ובגרמניה חוגגים בימים האלו ממש 75 שנה לחוקה הגרמנית, לחוקה הפדרלית שהתקבלה אחרי מלחמת העולם השנייה. למעשה התקבלה בדיוק בדיוק לפני 75 שנה, בשמיני במאי 1949. אז לא עשיתי מצגת, אבל יש לי ביד איזושהי הזמנה שמצאתי שם על החגיגות האלו. בצד אחד יש איזה קאפקייק, אני לא יודע כמה רואים את זה. בצד השני, גם לא בטוח שרואים, יש QR קוד. יש קוד שמזמין אנשים לראות אתר שיש בו סרטוני וידאו. בכל אחד מהסרטים האלו, הסרטונים האלו, יש דובר אחר שמקריא סיפור ילדים על אחד מסעיפי החוקה הגרמנית שעוסק בזכויות אזרח. ואני חושב שאחת הסיבות למצב שבו אנחנו נמצאים במדינת ישראל בשנה וחצי האחרונות, היא העובדה שאולי קצת הזנחנו בשנים האחרונות את המחויבות שכפי שטליה מראה לנו בספר שלה, הייתה קיימת בראשית ימי השנה למדינה, לחנך את הילדים שלנו ביחס לחשיבות של המשפט ולחשיבות של שלטון החוק. במובן הזה הספר של טליה זה לא רק ספר שעוסק בעבר בהיסטוריה,
אלא גם נותן לנו תובנות חשובות לאיך אולי צריך לעצב מחדש את החברה הישראלית, אם אנחנו רוצים בעתיד להמשיך ולחיות כאן כמו שצריך. אני לכן מברך את עלייה וממליץ לכל מי שטרם קרא את הספר המגדר שלה לקרוא אותו. אז ברכות. אני רק, אנחנו לא, אין לנו כל כך זמן, אבל אני אקרא רק קטע מנימוקי ועדת השופטים. ספרה של דוקטור דיסקין דן באופן מעמיק בתיווך תחום המשפט והחוק במהלך העשור הראשון למדינה לילדים ולדור הצעיר באמצעות עיתונות הילדים שפרחה אז. אני בטוח שיש פה כמה קוראי העיתונים של אז, דבר לילדים, משמר לילדים, הארץ שלנו והצופה לילדים, שעל כותביהם נמנו משוררים וסופרים ידועים ואנשי חינוך. עצם החיבור בין החוק והמשפט ובין התקשורת ועולם הילדים הינו מקורי ביותר, הוא מתקשר יפה לעשייה המתעצמת בשנים האחרונות בחקר הזיקות במשפט להיסטוריה. אנחנו מארחים פה כל שנה את אסף לחובסקי ואת החבורה הנכבדת שעוסקת בנושא הזה של היסטוריה ומשפט, שטליה נמנית, ואנחנו שמחים מאוד להעניק את הפרס על הספר. ואני שמח להזמין אותה להרצאה שלה, שמעון אגרנט, פינת לאה גולדברג, שניהם גרו ברחביה, על משפט וכתיבה לילדים במדינת ישראל הצעירה. טליה, בבקשה. טוב לכולם, מזל טוב לזוכים האחרים, העמיתים שלי. אני מודה לאנשי יד בן צבי, לוועדת הפרס, להוצאות הספרים של מכון ברג ומכון בן גוריון, למשפחה שלי ולאסף לחובסקי. כתבתי את זה לפני שידעתי שאתה דבר. אל עיתוני הילדים של שנות ה-50, התוודעתי בילדותי דרך כרך בודד שהיה מונח על הצטבעה בבית הוריי. היה זה דבר לילדים, בעטיפת חלחלה שנת 1952, שיגדה דפים שהיו כבר אז מרופטים וצהבהבים מיושן. משכו אותי הדפים הדקיקים, האיורים החמודים, זאת אני אגב, הקומיקס והמילים המושקעות מעת המערכת שהובאו בתחילת כל חוברת ולימדו על ימים אחרים, רחוקים מאלה שהשתקפו במעריב לנוער וראש אחד של שנות ה-80 וה-90 שבהן גדלתי. הסקרנות כלפי זמנים שהיו ואינם עוד, והדגש הציוני של הכרך, שמחה על כל מה שישראלי ולמעשה יהודי ישראלי, וכיסופים של חברה בבנייה לעתיד טוב יותר התחברו אצלי באופן טבעי לתודעה להיסטוריה של המדינה, עם דגש על מחשבות מחזקות בנוגע לצדקת דרכנו. לימים הפכתי למשפטנית, אף אחד לא מושלם, אבל נראה שהזרעים כבר נזרעו אי אז, ומשהו בכל זאת הוליך אותי ללמוד על כתיבה לילדים באוניברסיטה. בהמשך גם נרשמתי במקביל לסטאז' במשפטים במרכז תל אביב, והשתתפתי בקורס כתיבה לילדים אצל נורית זרחי בבית אריאלה. בבוקר הייתי בהתמחות, בערב פעם בשבוע עם תנינה, אחת מדמויותיה המפורסמות של זרחי, מי שמכיר ויש לה המון ספרים. רוצה לומר, במקביל למשפט תמיד עניין אותי גם הלוך הרוח של כותבים לילדים. את נורית זרחי אגב מצאתי באחד מימי המחקר בתוך כרך של הארץ שלנו כילדה שכתפה למערכת והתוודתה על גניבת סבונים ממחסן הקיבוץ שלה, קיבוץ גבע, זה הטקסט פה שמאחורה. אז זאת נורית זרחי. חוקר המשפט רוברט קאבר כתב פעם שהחוק הוא גשר המחבר בין חזון לממשות. אז מבחינת החזון, ההקשר ההיסטורי משפטי של כל מדינת ישראל היווה פוטנציאל בעיני רבים גם לנקודת זינוק לעתיד משפטי מסודר שיבטיח חיים שלווים. זו הייתה אנטיתזה לחיים התלויים על בלימה בגולה,
ולמציאות הבלתי חוקית ביישוב, לעליות הבלתי לגליות, לטראומת השואה ולפרעות נוספות, ולחיים של עם ללא מדינה, או כמו שכתב בן גוריון, למעשה לא עם אלא מעמד ללא מדינה, בחיבור המפורסם. בנוסף, מראשית הקמתה ברור היה שהמדינה החדשה ביקשה להזדהות עם ערכי הדמוקרטיה המודרנית והעולם החופשי. בהתאם, תקוות רבות ניטלו בה גם בהקשר המשפטי של שלטון החוק. אלא שהקמת המדינה הייתה כמובן משימה מורכבת, וביסוס שלטון חוק בה היה עניין מסובך, בגלל שלל גורמים, גלי עלייה שהולידו קשיים מגוונים, מצב כלכלי חמור ומדיניות של צנע, מציאות מתוחה ומאיימת בגבולות שהייתה לחלק מהיומיום של תושבי הארץ, וגם אותה מורשת משולבת של מסורת משפטית מפוארת מצד אחד, עם אי ציות לשלטונות מצד אחר. בשילוב התובנה שהחוק לא תמיד ראוי להיות חרוט בסלע נצר לקורות היהודים בגולה ובארץ תחת שלטון המנדט העוין לפני הקמת המדינה, האזרחים החדשים נדרשו לחשב מסלול מחדש, אבל במקביל היו תבועות בהם גם תפיסות בנוגע לנורמות ראויות, אמונות בקשר לתפקידם וגם השקפות על הצדק שמגיע ליהודים אחרי 2000 שנות גלות. במציאות של ישראל הצעירה, כל אלה פגשו התנגשויות מוסריות והפרות חוק, וזו הייתה ממשות, דיברנו על חזון וממשות אצל קאבר. היחס המורכב הזה למשפט במדינה הצעירה מתחבר גם למחלוקת פרשנית שקיימת בתחום הידי של ההיסטוריה של המשפט הישראלי, בין מי שסברו שמחויבותה של החברה בקרב הציבור ונציגיו לחוק בארץ הייתה בסך הכל גבוהה, ובין מי שהדגישו בכתיבתם את תרבות הפרות החוק שפשטה לאחר הקמת המדינה ותפסו את היחס לחוק בישראל באופן ביקורתי. יצאתי אפוא לברר במחקר איך אוכל להתחקות אחר הדרכים שבהן דיברו על הנושא, על הנושאים הללו עם ילדים. מה סיפרו להם על מצב שלטון החוק במדינה החדשה? האם התמיעו בהם עקרונות של דין ושל מוסר, ואיך טיווחו להם בעיות בתחום המשפט מחברת המבוגרים? מה היו הערכים שאותם אפשר לזהות עם המשפט בין הזמן ההוא, ולברר האם עמדו העיתונים בעקרונותיו של שלטון החוק במובן הרחב, כלומר, האם הונחלו בהם ערכי משפט ובהם שאיפה לסדר וציות, אבל בנוסף הקשתי, האם העיתונים הבהירו לילדים שציות לציוויים שמקדמים פוגענות, אלימות בלתי מרוסנת וחוסר צדק משווע כלפי בני אדם באשר הם, לא יכול לחשב כמימוש מוסרי של שלטון החוק, אלא יש להוקיע אותו. ביקשתי לדעת מה גילו להם ומה הסתירו. לעיתוני הילדים בעשור הראשון למדינה הייתה משמעות רבה, שכן הם היו מוצר נפוץ ומוביל. הם ראו אור מדי שבוע בשבוע והיו אמצעי תקשורת משמעותי כמעט יחידי בשביל הילדים. הילדים קראו אותם מרצון, להבדיל למשל מספרי הלימוד שנלמדו בבית הספר, יושבים פה הילדים שלי, נכון? ספרים בבית ספר זה פחות כיף, נכון? וגם אם לא היו מנויים עליהם או רכשו אותם באופן קבוע, הם העבירו אותם מיד ליד. כידוע, העיתונים היו גם שונים מבחינה אידיאולוגית, פוליטית ומגזרית זה מזה. דבר לילדים היה של ההסתדרות, כלומר מקושר למפאי. משמר לילדים של מפאי הסוציאליסטית שהייתה במרבית התקופה באופוזיציה ואבא גם ניצוץ מרקסיסטי. הצופה לילדים של תנועת המזרחי הדתית היה המייצג במחקר וגם אז של הציונות הדתית, והארץ שלנו של גרשום שוקן היה אמנם מול פרטי, הוא היה אמנם מול פרטי, אבל גם חבר כנסת במפלגה הפרוגרסיבית בחלק מהתקופה, באותו זמן שהוא החזיק עיתון. מפריזמה תורת משפטית פילוסופית שההיסטוריה סיפקה לגדר יישום, ניסיתי לבדוק מה היה טיבו של החינוך המשפטי בעיתונים. חינוך משפטי, מה שאסף ציין קודם, הוא מושג שבדרך כלל נדון בהקשר של חינוך גבוה למבוגרים, אבל עיצוב עולמם המשפטי של ילדים, היקום המשפטי שלהם, עוד מושג של קאבר, יקום משפטי, מה שהם חושבים על המשפט, איך הם תופסים את המשפט, כחלק מהחינוך הכללי, הוא נושא שמעלה גם תהיות גדולות, חלקן עתיקות על הילדות, כתופעה אנושית רחבה, שאלות על טבע האדם, שאלות שנוגעות להתגוששות הנצחית בין סביבה ותורשה, על הקשרים שבין מציאות, זיכרון ודמיון, ועל החיבורים בין פרק הזמן של תקופת הילדות הרחוקה ובין בני האדם שהפכנו להיות, שזה גם קשור למה שאסף אמר. די מהר הבנתי שהכנסתי את עצמי לברוך רציני, כי המשפט, אפילו במובנו רחב, הקשור בענייני מוסר חברתי, הסתווה היטב בעיתונים. כשפותחים את קרחיהם, השמורים כיום בספריות ובארכיונים, לא משפט הוא שקופץ אל העין, אלא כל אותם תכנים צפויים וידועים, וביניהם טקסטים על מקומות ונופים מהארץ ומחוץ לארץ, תמונות מחיי הערים, הקיבוצים, הכפרים, המעברות ויישובי הספר, עניינים שנקשרו בשעות הפנאי, בילויים, חוגים, תחביבים והחופש הגדול,
חוויות יומיומיות במסגרת הבית, המשפחה, הגן, בית הספר והחברים, טיולים, חגים, מורשת ישראל, גולה ועלייה, בכוונה אני מעריכה, שתבינו מה עברתי, אישים מהארץ ומהעולם, וכן ספרות יפה שתרמה בוודאי לחינוכם של הילדים לאסתטיקה והייתה רבת קסם כשלעצמה. כתיבה על בולים, על יום כביסה, על חמש אבנים, הרבה שירים על ציפורים נודדות, על סתיו וחצב, אבל משפט? ככה. אז יצאתי לחלץ את המשפט מעיתוני הילדים, ובאמת בעיתונים היה בבירור חומר גם על משפט. סיפורי משפט שונים מהמקורות היהודיים, ספרות העולם, משלים, דיווחים על משפטי עבר כמו של בייליס ודרייפוס והווה דאז, כמו משפטי פראג ומשפט הרופאים. כתבו בהם על חוקים שהעידו בין השאר על רוח הזמן, למשל דרך הכתיבה על ביטול חוק עונש המלכות בימי המדינה, עונש שיושם בתקופת המנדט בעיקר על ילדים. אפשר היה לקרוא ביקורת חריפה לשלטון המנדטורי, מהכתיבה לחוקה והצופה לילדים ניתן היה ללמוד על יחסה של הציונות הדתית לחוקה שאינה דתית. טקסטים עסקו ברשויות המדינה, ברשות המחוקקת, המבצעת והשופטת. בארץ שלנו פורסם טקסט חשוב במיוחד לדעתי, על חוק השופטים המתרקם, נחקק ב-53, ועל החשיבות של הפרדת הפוליטיקה מן המשפט. לטקסט נלווה באופן חריג ולא טיפוסי גם תצלום של שופטי בית המשפט העליון, אתם רואים אותו פה, זה הטקסט. אבל בנוסף לדברים האלה, וכפי שהבנתי במהלך המחקר, בהשראת חוקרים כמו מני מאוטנר ופנינה לאב בספרה על שמעון אגרנט, שמופיע בכותרת ההרצאה, המשפט בעיתונים היה גם סמוי מן העין, וסיפרו עלה לא רק מביטויים ישירים, כי המשפט הרי לא חייב להיות קשור רק לבתי משפט, עורכי דין ובעלי דין, אלא הוא חלק מהיומיום שלנו, וכך זה היה גם אז. הרחבת המסגרת מעבר לביטויים הישירים ביחס למשפט היא שאפשרה לגלות תמונה שלמה הגדולה מסך חלקיה. זו הייתה המשמעות האמיתית של תרגום לשון החוק לשפת הילדים. יש לי צמרמורת. כזה היה הקטע שבו סיפרה ימימה אבידר צ'רנוביץ בדבר לילדים ב-1954 על ביתה שסחבה עם חבריה תרנגולת לקומזיץ, מעשה שזוהה עם הימים שלפני קום המדינה, עם מורשת הפלמ"ח ותרבות הצ'יזבטים. עכשיו התרעמה ימימה על ביתה וכתבה שאסור לעשות את הדבר לבעל הלול החרוץ ושומר החוק. המעבר משוב למדינה הדהד את הדברים. כאלה היו גם ביטויי צניעות בתקופת הצנע, שניהל ביד רמה דוב יוסף, המסופם פה למעלה, שהבנתי שהוא גר פה בסביבה. כן, שר הקיצוב. בתקופת הצנע כידוע הפרו רבים את החוקים, חוקי הצנע, כשהשתתפו בשוק השחור, העיתונים פרסמו מודעות בגנות השוק השחור, לימדו את הילדים שחשוב לקיים את משטר הקיצוב על ציווייו השונים, בדרכים שונות ומגוונות. במדור שאלות תשובות בעיתון הצופה לילדים, שבו הפנה הרב יוסף ולק לילדים שאלות בנושאי מוסר ומשפט, נשאלו הילדים האם כדאי שאב יקנה יין לקידוש בשוק השחור, או שמא זו מצווה הבאה בעבירה. ולק המליץ לקוראיו לוותר על היין ולקיים את חוקי הצנע, וכך שילב בין האוריינטציה הדתית של העיתון ובין הצורך לקיים את חוקי המדינה. בעיתון משמר לילדים תוארה צניעותו המופלגת של הנשיא יצחק בן צבי, כן? לרגל יום הולדתו ה-70, ובכתבה צויין גם הצריף המפורסם שבו גר. משמר לילדים גם הרבה למתוח ביקורת על תרבות השפע בארצות הברית, ואחד הכותבים בעיתון ניגח אותה, על כל מיני תופעות כמו תחרויות אכילה של ילדים, כמו באני והחבר'ה, למי שמכיר את הסרט, זה שנות ה-80 כבר, וגם את העניין של חבילות מאמריקה. תקופת הצנע הולידה גם פרקטיקות התנהגות מעניינות שניסו לגייס את הילדים למאמץ הלאומי להתמודדות עם המחסור במזון ובמוצרים אחרים. כך למשל עודדו את בעלי הפנקסים האדומים לקנות בצרכנייה, שבה היה פיקוח על תופעת הספסרות, ויותר מזה, לשכנע את ההורים להקים גינות ומשקי בית מניבים כדי שאימא לא תלך לשוק השחור ולא צריך להרחיב על ההטייה המגדרית. העיתונים עודדו את הילדים להיות אופטימיים, גייסו את ההומור באמצעות מדורי הקומיקס והוקיעו את הכיתורים. את הכיתורים בנגזרת הזאת הופיע במשמר לילדים טקסט מאת לאה גולדברג שהמליצה, הנה הוא פה והנה היא, המליצה לקרוא קריאה מחודשת את שירי הילדים העניים אך המאושרים בחלקם של קדיה מולודובסקי. הספר של קדיה מולודובסקי יצא ב-45, פיתחו את השעה. מה עשיתי משהו? והיא המליצה להם לקרוא את הספר של קדיה בשנות ה-50 המוקדמות.
ההנחלה של תודעת משפט נעשתה גם לגבי חקיקת החינוך של התקופה, וספציפית לגבי חוק לימוד חובה שבעיתונים יועד בעיקר לילדי העולים, ובהם לילדיהם של יוצאי ארצות האסלאם ששוכנו במעברות ובשולי הערים, שם בלטה חמלה לצד התנשאות. בסיפור אחד של אוריאל אופק פה, זה הוא, מדבר לילדים, כתב הילד רני מכתב על חברו סעדיה לשר החינוך זלמן שזר, הוא ביקש ממנו להזדרז וליישם את חוק לימוד חובה. ובסיפור אחר שתל שלמה ניצן, סגן עורך משמר לילדים, ביקורת על מפאי, זה היה במשמר לילדים שהיה באופוזיציה כאמור, הוא כתב על ילד שעוזר להביא בפרנסת המשפחה וקבל על כך שזה שחוקקו חוק זה יפה מאוד, אבל זה לא משפר את מצבם הכלכלי של ההורים באמת, סוציאליזם. אז במרבית המקרים העיתונים כללו ערכים גבוהים והנחילו הבנה עקרונית שהחוק, כאשר הוא מקדם עניינים חיוביים, הוא דבר חשוב. אבל אל אווירת הציות בעיתוני הילדים זלגה גם תרבות הפרות החוק של המבוגרים, כך בהקשר של הצנע, בדברי תוכחה במדורי האורחים שכתבו על תופעות של ספסרות, בסיפורים על יחידת ספסרים ובטקסטים שבהם באו לידי ביטוי חלומות על שפע ועל מצוקות המבוגרים. כך ילדה כתבה שיר שפורסם בדבר לילדים מתחילת שנות ה-50, שאני מאוד אוהבת תמיד לצטט, כמעט יודעת אותו בעל פה, השם דוב יוסף הוא ניסה על שפתיים, כל איש וכל ילד אותו רק מזכיר, זה כתבה ילדה. לי אין תרנגולת ולי חמאה עין, אך כל הטענות מתנפצות אל היקיר, עם גברת רותחת, ממש מתנפחת, היא אינה מבינה את עיקר העניין, צעירה המדינה, וצריך קצת לסבול, אך הכל יסתדר במשך הזמן. גם גילויי חתרנות היו בעיתונים, בקשר לתעמולת הגינות, שציינתי קודם, עניין לציין את הילדה רות קולודני. כיום כותבת במוסף תרבות וספרות של הארץ, כתבה שם ביום שישי האחרון, שהתנגדה לתעמולת הגינות בדבר לילדים, כשכתבה למורה הידוע לטבע, אליעזר סמולי, כן, מחבר של אנשי בראשית, ועוד הרבה יצירות מונומנטליות מתקופת היישוב, שבכל הכבוד הסיפור של גידול עצמי לא מתאים לה, לא בא לה טוב, כמו שאומרים היום, והיא לא מתכוונת לשתף פעולה עם היוזמה. סמולי כמובן ענה לה בטון מחנך שצריך לקיים את החוקים, צו השעה מכתיב את גידול הירקות והצלת המדינה מרעב ומרוגז, וכי מוטב שתגייס את הרצון החסר לה לשם כך. מבעד לדברי העידוד / תוכחה של סמולי עלה קולה האמיתי של ילדה, שהייתה כמעט בבחינת הילד מה המעשייה בגדי המלך החדשים לאנס כריסטיאן אנדרסן. בעצם חשפה קצת את מערומיו של כל העניין הזה. היבט אחר שרמז על זליגה של תרבות ההפרות של המבוגרים לעיתוני הילדים היה כשדבר לילדים שבדרך כלל נמנע מביקורת על מפאי הכשיר במידה מסוימת את התופעה של כיבוד מקורבים. באותם ימים נטען כלפי פונקציונרים שהיו קרובים לצלחת, תרתי משמע, שהם נהנים מזכויות יתר באופן שאינו מוסרי וגם לא חוקי. זה היה בעולם האמיתי, בעולם המבוגרים. ברכה חבס, שהייתה ממייסדי דבר לילדים ואורחה, וגם רעייתו של דוד הכהן, חבר כנסת ממפאי, לימים שגריר ישראל בבורמה ועוד כל מיני תפקידים רמים, כתבה דברים שמהם ניתן לקרוא הצטדקות ואולי אף יציאה נגד טהרנות כלפי הנושא הזה. היא הציעה לקוראים הצעירים לעזוב את הדיון המפלג במכוניות המפוארות, היא הייתה ממפאי, כן? ובתנאים הטובים של חברי ההסתדרות, ואמרה שצריך לזכור את עבודתם לטובת המדינה. בדברי הסנגוריה של עמדה חבס, היא למעשה הסבירה את התנאים המועדפים של פעילי ההסתדרות בעבודתם הרבה והקשה. המחפה כביכול על אורח החיים הבלתי צנוע שהם מנהלים, אורח חיים שהיה מושא לביקורת שלה עצמה בהזדמנויות אחרות. זאת ועוד, החברה בבנייה שהייתה אז והעצבים החשופים כאז כן היום, הובילו גם להפרות חוק נוספות שלא גונו בעיתונים, ובמידה מסוימת גם קיבלו מהם זריקת עידוד. למי שלא קרא, אני לא רוצה לעשות יותר מדי ספוילרים, אבל אי אפשר שלא להזכיר כאן את הנושא הנפיץ של הגבולות בשנות ה-50, ואת הקשר שלו למשפט. היו כמובן הסתננויות מבחוץ, ממדינות ערביות, אבל גם מבפנים, הסתננויות מבפנים, מתוך ישראל החוצה, ודי להזכיר את תופעת ההליכות לפטרה, או גם שירים, סיפורים וקומיקס, שבהם ילדים חצו את גבולות הארץ הפיזיים באופן לא חוקי לכל מיני מטרות, כשהם מצטיירים כשובבים ועזי נפש. המתיחות ששררה סביב המצב הביטחוני בגבולות הולידה, מצד אחד כתיבה על זכות המדינה להגן על עצמה ועל צהל כצבא מוסרי, זה ממש קיים שם, ומצד שני גררה טיפול מאכזב בעיתונים בעניינים שונים, למשל,
פעולת הגמול בקיביה ב-1953, שבה הרגו חיילי צה"ל, אזרחים ירדנים, גברים, נשים וטף, באישון ליל, במיטותיהם, בבתיהם, גם זה מעבר לגבול כמובן, קיבלה התייחסות מגומגמת מאוד בעיתונים. גם פרשת כפר קאסם מ-1956, שבה קיפחו את חייהם אזרחים ערבים ישראלים בגבולות הממשל הצבאי דאז, שבוטל רק ב-1966, המון זמן הוא היה, לא זכתה להתייחסות הולמת, קצת בארץ שלנו, אבל לא יותר מדי, והייתה מאוד חסרה. יש עד המון מה להגיד על עיתון הילדים של שנות ה-50, שהיו יצירה של אנשים רבים. ברובם הם ודאי לא היו מודעים להנחלה המשפטית שהם היו אחראים לה בעיתונים, ולאופי הדואלי והאמביוולנטי שלה. כיום ובדיעבד אפשר להגיד שהמפעל הענק הזה היה מקור חינוכי מאלף לערכים הומניסטיים, אבל גם שהוא פותח צוהר לפרק זמן שהיה סוג של ילדות בעצמו. היו אלה שנים של התחלות, של ניסויים ותהיות, וגם של מחלות ילדות. את השפעתן אנו נושאים עמנו עד עצם היום הזה. תודה רבה. תודה רבה לטליה, ותודה לכל ההרצאות המרתקות ששמענו, ולקהל שנשאר איתנו, ולוועדות השופטים, ואני חושב שדווקא בימים קשים אלה, יש לנו את הנחמה הזאת בידע, במחקר, בידע שנמשך, בנושאים חדשים, בשאלות חדשות, שמענו היום, שאלות חדשות שנפתחות גם באומץ מול המציאות שלנו. תודה רבה, וערב טוב לכולכם.